בוקר טוב וברוכים הבאים. איתמר רבינוביץ', דן מרידור, ראש אג"ת, חברים נכבדים אחרים, ובוקר טוב וברוכים הבאים לפתיחת הכנס על התמורות בטבע המלחמות והאתגרים המודיעיניים הנגזרים מכך. אנחנו התכנסנו כאן כדי לבחון את השינויים שחלו, ויש שינויים משמעותיים בטבע המלחמות, ואת המשמעויות הנגזרות מכך עבור המודיעין. אני יודע שאפשר לבלות שעות ארוכות בדיון פילוסופי חשוב מאוד, ששואל מה המצב הטבעי ביחסים בין עמים ומדינות. האם זה מלחמה והתמודדות, או שזה שלום ושיתוף פעולה? בדרך כלל אלו שמגיעים מהמערכת הביטחונית אומרים זה באמצע, זה הדפה השלישית. תהיה אשר תהיה עמדתכם, דבר אחד ברור: במזרח התיכון הרחב לא למדו עדיין לנטרל את גורמי העימות האלים, ואלה, לצערנו, נראים כעולים ופורחים. הסביבה האסטרטגית שלנו היא בלתי יציבה. אי יציבות זו מוזנת על ידי סכסוכים בלתי פתורים, ותפניות לכיוון אלים לא יפתיעו אף אחד. הנחמה הגדולה, הסכמי השלום עם מדינות ערב, הביאו כמעט להיעלמות המלחמות הקונבנציונליות. הבעיה, במקום אלה באה ההתמודדות עם הגרילה והטרור, והדאגה מאפשרות של רכישת יכולות לא קונבנציונליות. אני יודע שזה מאוד שיקי לדבר בשנים האחרונות על מלחמה אסימטרית. משחר ההיסטוריה מנסה מי שנתפס כהצד החלש במלחמה, ולא רק במלחמה, זה נכון גם בתחומים אחרים, לפצות את עצמו על נחיתותו, בדרך כלל כמותית, על ידי מיצוי קלפים ויתרונות אחרים, כמו טקטיקה עדיפה וגם רוח קרב ונכונות להקרבה. יש שהצליחו ויש כאלו שלא. דוד המלך, עוד מזמן שהוא הסתובב בשולי מדבר יהודה, הבין שהוא חייב לשמור על מרחק ולהיות מחוץ לטווח חרבו של גוליית הענק. הפתרון, הוא ירה בו קלע ממרחק. לסיסרא היה רכב ברזל ופרשים, זה מה שכתוב. לבני ישראל לא היה. הפתרון של דבורה וברק, בחירה נבונה של שדה הקרב, שטח ללא אפשרות תמרון למרכבות. האפיון המרכזי שאותו מנחילים לנו על מאבק המכבים לשחרור לאומי דתי, זה מעטים מול רבים. האסימטריה בהתגלמותה, הפתרון מלחמת גרילה. מלחמת גרילה וטרור היו לאורך ההיסטוריה האסטרטגיה של החלש מול החזק. עם כל הכתרים שנקשרו להם, לא מאו צה-טונג, לא צ'ה גווארה, המציאו את הגרילה. האימפריה הרומית, למשל, נאלצה להקדיש הרבה ממשאביה לדיכוי יריבים שחיפשו דרכים שלא להתנגש ישירות עם עוצמתה הצבאית הדומיננטית. וזכור תיאורו קורע הלב של היסטוריון רומי, שמתאר איך ורוס איבד ליגיון שלם, הגיליון ה-12, במערב של שבטים גרמניים ביערות. גם בתקופה הקלאסית של המלחמה האסימטרית, תקופת מלחמת נפוליאון, הצליח הלורד וולינגטון להתיש כוח צרפתי משמעותי באמצעות מלחמת גרילה וחצי האי האיברי. אני חושב שזה גם מקור המילה גרילה. השינויים בצבאות ובטבע המלחמות הם ביטויים להתפתחויות חברתיות וכלכליות עמוקות ורחבות יותר. ממלחמת נפוליאון, תוצר המהפכה התעשייתית באירופה, הפסיקו להיות ג'נטלמנים, ונפתח העידן המודרני, גיוס חובה של צבא של מדינת לאום. אני רוצה רק להזכיר לצעירים שבינינו, שמאות שנים לפני נפוליאון, היו באירופה רק צבאות שכירים. פעם שירתו נסיך זה, ולמחרת עברו ליריב שלו אם שילם יותר. לא הרבה נהרגו במלחמות אלה. אנשי הצבא לא רצו למות מטבע הדברים,
וגם המעסיקים לא רצו לאבד את נכסיהם. המלחמות היו מסודרות, נשלטו על ידי חוקים ג'נטלמנים של מה מותר ומה אסור. התוצאה נקבעה במידה רבה על ידי התמרון לקראת המפגש. הלוגיסטיקה קבעה הרבה פעמים את התוצאה. במלחמה המודרנית בת זמננו, שהביטוי שלה היו גם מלחמות העולם במאה שעברה, הצדדים חותרים להשגת הכרעה צבאית אמורה לייצר את התוצאה המדינית. ההכרעה אמורה להיות מושגת על התנגשות בשדה הקרב מוגדר, תא שטח ברור, בין צבאות המפעילים אמצעים פחות או יותר דומים, בתקיפה הדדית של מרכזי כובד הצבאיים והאסטרטגיים במטרה לפגוע באפקטיביות שלהם. זה מה שהיה. המציאות שלנו היום הרבה יותר מורכבת ומסובכת. העולם שלנו היום חשוב מאוד פוליטית, תקשורתית, הצד האזרחי הוא דומיננטי ומאוד מעורב. מהפכת המידע והטכנולוגיה בעשורים האחרונים והיחלשות המדינות הביאו לעליית, אם תרצו, של זן מיוחד של מלחמה אסימטרית. נשבר המונופול של המדינה על הפעלת כוח. יחידים וקבוצות יכולים באמצעים פשוטים יחסית לגרום הרס נוראי. ניסיתי הרבה פעמים לתרגם במוחי את האבדות של טרור בעיראק ובאפגניסטן למונחים של מלחמה צהלית. מה זה אומר מבחינת פלוגות? תחשבו, ביום אחד בבגדד נהרגים 200 ויותר אנשים. שלא לדבר על 9-11, האוכלוסייה האזרחית הפכה לשדה המערכה העיקרי. המציאות של ימינו חידדה והציבה שאלות שלא התעסקנו בהן בעבר. מי זה האויב? איפה הוא נמצא? פעם הסבירו לנו שכדי להילחם בטרור לא מספיק ללחום ביתושים, צריך לייבש את הביצה. ובכל מיני מקרים שניסו לייבש את הביצה, הסתבר שלא ברור בדיוק איפה היא. איפה הטרור נמצא? מה זה הכרעה? מה זה ניצחון? כל זאת כשהפגיעות החזית האזרחית מעלה לפרק את האפשרות של מלחמה מקבילית ועוד. לשאלות אלו ועוד רבות אחרות שנעסוק בהן בחלק הראשון של הכנס יש להשלכות על עבודת המודיעין. איזה סוג מודיעין אנחנו צריכים היום? איך להשיגו? איך מתחרה המודיעין הממלכתי עם מקורות המידע האחרים שמקבלים הקברניטים? אני זוכר שנשיא ארצות הברית על האירועים בכיכר תיאננמן בסין סיפר שהוא בעיקר ניזון מ-CNN. בכלל, הממשק בין המודיעין והקברניטים היא סוגיה חשובה שרק הובלטה על ידוח המודיעין האמריקאי בעניין איראן. בישראל מדברים הרבה על הצורך בפלורליזם המודיעיני. זה אמור לגאול אותנו משגיאות. האם באמת או רק מהשפתיים? על נושאים אלה ואחרים נדבר בחלק השני של היום לאחר שנשמע את דברי הרמטכ"ל. המכון שלנו משמש אכסניה יחסית להרבה בוגרי מודיעין. ואני רוצה, א', לקדם בברכה את ישראל רויזמן שבדיוק הגיע, שלום ישראל, תומך ותיק שלנו שתרם להקמת תוכנית במכון לחקר המודיעין, ושהפרס על עבודות מצטיינות בתחום המודיעין יוענק היום. נסיים את הכנס בדברי שר הביטחון. אנחנו כינסנו כאן אנשים עם רקע עשיר ומגוון מאוד. רצינו לשמוע איך הם רואים את הדברים, ואני מקווה שכולנו נהנה מדיון עשיר ומעורר מחשבות. לפתיחת הדיונים אני רוצה להזמין את דן מרידור, סגן היושב ראש של המכון למחקרי ביטחון לאומי. דן, בבקשה. בוקר טוב. הצוות הראשון שיופיע כאן יעסוק בטבע מלחמות העתיד. כדי להבין שאנחנו לא עוסקים בתיאוריה אלא במציאות, צריך להיזכר במה שקרה לפני שנה וחצי, בחודש יולי בשנה שעברה בישראל. ישבו 25 אנשים בישיבת ממשלה
כולם נבונים, כולם חכמים, קיבלו החלטה שעליה, החלטה פה אחד, שעליה אמר האדם שהם בחרו לבדוק אותם, השופט וינוגרד ועדתו, לפי זמן קצר, הממשלה וכל שריה פעלו בלא שיקול דעת, אחריות וזהירות כנדרש. מה קרה? איך קרה שקבוצה כזאת גדולה שאנשים עושה שגיאות כאלה? יוצאת למלחמה בלי הגדרת יעד, בלי בדיקה אם אפשר להשיג אותו וכן הלאה וכן הלאה. חלק מן העניין, לפי דעתי, כרוך בכך שאנחנו חיים בעידן שמאופיין על ידי הקצב ההולך והופך מהיר של השינויים בעולמנו. העולם משתנה בקצב שלא ידענו אי פעם בהיסטוריה האנושית, והצורך להשתנות והיכולת להשתנות ולהבין את השינוי הופכים להיות קריטיים. קשה להשתנות, בעיקר לגופים גדולים, והנטייה כשמשהו לא מצליח לחזור למה שפעם הצליח יכולה להיות הרסנית, כי העולם משתנה. לידלהרד אמר פעם שצבאות לומדים רק מתפוסות. ברוך השם צהל עוד לא הובס. האם הוא לומד? אין ספק שהשינוי הגדול שהוזכר גם על ידי צביקה שטאובר, שאנחנו רואים בעידן המודרני, הוא המעבר בצורה מאוד משמעותית, גם באזורנו, לשני מישורים חדשים של לחימה, חדשים בשביל האזור שלנו, בעוצמתם. אחד, הניסיון להגיע לעולם האל-קונבנציונלי הגרעיני, ושני, הניסיון לרדת לעולם התת-קונבנציונלי, הטרור והגרילה. לא שלא היה טרור, אבל עוצמתו אין לה תקדים, בגלל העצמת היחיד ויכולת היחיד השולט היום על אינפורמציה, הטכנולוגיה, חופש תנועה שלא הייתה לו בהיסטוריה, ולכן יכולת הנזק שלו אין לה תקדים בהיסטוריה. ודוגמה אחת ראינו כמובן ב-11 בספטמבר 2001, אבל כמו שהיה הנשיא רייגן אוהב לומר, you ain't seen nothing yet. העיסוק של מערכות הביטחון של המדינה צריך להיות היום מול אתגרים רבים יותר, במידה מסוימת שונים. בשעה שעלה חלקו של האתגר הגרעיני, אם יהיה כזה, ראינו אותו בעיראק, בלוב, באיראן, ואתגר הטרור והגרילה, גם בעולם הקונבנציונל הוחלו שינויים מאוד משמעותיים. פעם ישראל עמדה מול קואליציה, מצרים, ירדן, סוריה, עיראק. עיראק איננה מבחינה צבאית, עם מצרים וירדן יש הסכמי שלום, אבל סוריה קיימת. אני רוצה להצביע על כמה שינויים משמעותיים שאנחנו צריכים להביא בחשבון, ולחזור ולהזכיר לנו, לדנים על כך, שאין מקום אחר, לצערי, שבו הדברים מסתדרים. אנחנו נבין את זה, אבל בוודאי מישהו חושב והכל נהיה בסדר. זה לא נכון. המחשבה צריכה לצאת מכל אחד מאיתנו, ואם יש ביקורת או אם יש דעה שצריך לשנות, צריך לומר אותה. לא צריך להניח שבמקום מסוים הכל בסדר. ראינו כבר שזה לא כך. בעולם האל-קונבנציונלי הגרעיני, שהופך להיות אולי עולם מרכזי באיומים עלינו, צריך לנסח מחדש, אם נגיע לכך, או בדרך לכך, את שאלות הסיכול, איך מסכלים תופעות כאלה, את שאלות ההגנה, איך מתגוננים, את שאלות ההרתעה, איך מרתיעים. בעולם התת-קונבנציונלי, הטרור והגרילה, בעיקר מול התגברות התופעה של אויבים שאינם מדינות, ה-non-state actors למיניהם, הרבה שאלות יסודיות עולות, כי הפרדיגמה של מלחמה שהתפתחה בכל אלפי השנים של ההיסטוריה האנושית הם בעיקר בין מדינות. יודעים איך מנצחים, איך מאיימים, איך מרתיעים, לא כל כך ברור איך עושים את זה מול קבוצה שהיא לא מדינה. והדוגמה הקלאסית שארצות הברית חוותה אותה היא שאחרי ההתקפה החמורה עליה
מטעם ארגון כזה. ארצות הברית יודעת היטב לנצח מדינות, היא עשתה את זה מצוין באפגניסטן ובעיראק. בן לאדן כמובן חופשי, באל-קאעידה קיימת. שאלות רציניות, קשות, לא רק לנו, אבל גם לנו. גם בעולם הקונבנציונלי, שתי יכולות מאוד מרשימות של ישראל התבלטו במשך השנים. חיל האוויר שלנו, שמרתיע ומאיים, ויכולת התנועה המהירה של השריון שלנו. האויב, גם אם הוא היום פחות מרשים מבחינת מספר המדינות, בנה שתי תשובות שראינו אותם כל השנים. אין לו תשובה לחיל האוויר הישראלי באמת, אבל להביא חומר נפץ, חנם, אל הבתים שלנו, הוא יכול בדרך אחרת, באלפי טילים. ואנחנו חשבנו שזה לא כל כך נורא, אבל מכיוון שכל המדינה מכוסה בטילים, והמספרים גדולים, נוצרה פה שאלה אסטרטגית משמעותית, ושאלה טובה היא אם אנחנו מצאנו כבר, התשובה היא לא, את התשובה הנכונה בכל המישורים. ההגנתי, ההתקפי, המרתיע, המודיעיני, איך מתמודדים עם האיום האסטרטגי שנוצר. והמלחמה האחרונה בלבנון הראתה שאין תשובה פשוטה. זאת שאלה מרכזית, היא לא דבר שולי. לא כי אפשר לנצח אותנו, אבל חלק מהשינוי אצל חלק מהאויבים הוא שהם לא רוצים לנצח, הם רוצים לא להפסיד. במונחים של כדורגל הם רוצים תיקו, ואנחנו לא יכולים לעשות אצלנו תיקו. איך פותרים בעיה כזאת? יכולת אחרת שלנו הייתה יכולת התנועה המהירה של השריון. אני בתור אחד הוותיקים פה זוכר את עצמי רץ מהר מאוד ב-67, בחטיבה 7, תוך 5 ימים בתעלת סואץ, עם טלי כמפקד הגייס וגורדי שלב השלום כמפקד החטיבה שלי. אז האויבים למיניהם, בוודאי סוריה או חיזבאללה, על ידי רכישה של נשק חימוש מונחה מדויק נון טטי, מפתחים יכולת לעצור את התנועה המהירה הזאת. זו התפתחות שגם אותה ראינו, אבל היא קורית לנגד עינינו. לכן גם במישור הקונבנציונלי אני מציב פה שתי בעיות שהן בעיות מרכזיות שצריך לעסוק בהן, פרט לכך שכפי שהזכיר גם צביקה שטאובר קודם, פעם המלחמה הייתה בחזית, אבל בשלושה העימותים האחרונים שישראל התעמתה בהם, זה לא היה עיקר הלחימה. שנת 91, ירו עלינו סקאדים, היה בטוח להיות חייל, היה מסוכן להיות אזרח. אף חייל לא היה מטרה לסקאדים, האזרחים היו. ב-2000 עד 2003 עמדנו בעימות טרוריסטי, חמור מהם כמוהו, לא הצבא הותקף, האזרחים הותקפו, באוטובוסים, בבתי הקפה. האויב הצליח להביא את המלחמה לבתים. במלחמה בלבנון, למעט כשצהל תקף, שאז החיילים היו מעורבים, ההתקפה הייתה על האזרחים. ולכן השאלה אם הארגון שבנינו פעם לנהל מלחמות, כשעיקרן בחזית ויש את בעיה קטנה בעורף, מתאים לסוג האתגר החדש שנראה לנגד עינינו, ויש להניח שיהיה גם בפעמים הבאות. שאלות שצריך להשיב עליהן. מושגי יסוד שעליהם בנויה תורת ביטחון צריכים חשיבה מחדש לפחות לגבי חלק מהתרחשים האפשריים. הרתעה, איך מרתיעים מי שאומר אני הורג אותך על ידי שאני מת? מה תגידו, אני ארוג אותך? לזה הוא מחכה. האם אפשר להרתיע? מדינה שמוכנה לשלם מחירים פרויביטיביים. סאדאת פעם אמר מיליון חיילים בפי סיני, איך אפשר להרתיע? מדינה שמדברת בשם אלוהים ושוקלת שיקולים אחרים, האם יש הרתעה טובה? אולי יש, ואם אין, מה המשמעות? משמעות לא להרים ידיים, אבל אולי המשמעות היא להקדיש יותר מאמץ לסיכול או להגנה. שאלות ההתראה בפני מלחמה. אתה יודע איך להתריע כשמדינה עומדת מולך, אתה יודע איפה לשים את האוזניים והעיניים שלך? כשאתה מותקף על ידי מי שאיננו מדינה ואתה אולי לא יודע על קיומו. איפה אתה מחפש? איך אתה מטריע ואומר למנהיגות יש סכנה. שאלה עוד יותר קשה היא שאלת ההכרעה. פה נוצר פער הולך וגדל בין מה שהציבור רוצה ובין מה שאפשר לספק לו בחלק לא קטן של תרחישי עימות אפשריים. הציבור רוצה ניצחון מוחלט בנוסח 8 במאי 45,
כניעה ללא תנאי. את זה ישראל לא סיפקה אף פעם. אפילו ב-67 מצרים עמדה על עומדה, גם ירדן וגם סוריה, הפסידו שטח, לא נכנעו כמו גרמניה. ב-73 ודאי לא נכנעו, הייתה עוד ארמיה שלמה בסיני שלא הצלחנו להוציא אותה. האם אפשר? באיזה תנאים להכניע ארגון טרור או לא? חלק הוכנעו, חלק אינם כבר, חלק אי אפשר. אם יהיה עימות בין ישראל לבין מדינה רחוקה, בלי להזכיר שמות, האם אפשר לנצח אותה או צריך להגיע לאיזו הגדרה אחרת? למה זה חשוב? כמו שראינו כבר את הנטייה לצאת למלחמה בלי להגדיר את היעדים. מה בדיוק הכרעה נדרשת? והתוצאה היא כמובן הרסנית גם לכוחות הלוחמים, גם לציפיות שלא מתממשות אחר כך בעיני האזרחים שלך, בעיני האויב, לדימוי שלך. לכן גם שאלת ההכרעה בחלק מהתרחישים האפשריים צריכה חשיבה מחדש. כל זה אמרתי רק כדי להדגים את עוצמת השינויים שאנחנו עוברים אותם, ואנחנו לפעמים לא שמים עד כמה העולם משתנה לנגד עינינו. לא הייתי מדבר כאן לפני 20 שנה, לאיש מהנוכחים לא היה טלפון סלולרי, לאיש מהנוכחים לא היה מחשב בבית, והמילה גוגל אתה נשמע כמו איזה גרגור בגרון, אף אחד לא יודע מה זה. רק בהיבט הקטן הזה איזה שינוי מהפכני עברנו, הוא משפיע על כל אורחות חיינו, גם על ההיבטים הביטחוניים שבהם אנחנו עוסקים. כדי לדון בנושאים האלה, אנחנו נשמע עכשיו הרצאות מארבעה אנשים, כל אחד מהם בעל ניסיון רב, אציג אותם בקצרה, ואני מקווה שאחר כך תהיה אפשרות לשאול שאלות, וגם תשובות, זאת אומרת, תשובות שלא מוכנות, ואם השאלות תתאמנה, אז זה יהיה בסדר. הראשון הדוברים יהיה פרופסור פרידמן, לורנס פרידמן, סר פרופסור לורנס פרידמן, הוא פרופסור ללימודי מלחמה בקינגס קולג' לונדון, 182, באחרונה הוא מונה להיות סגן מנהל לעניין ממחקר בקינגס קולג'. הוא קיבל את השכלתו במנצ'סטר, יורק ואוקספורד באוניברסיטאות. הוא שימש משרות במכון הבינלאומי ללימודים אסטרטגיים. הוא עמית באקדמיה הבריטית, הוא commander of the British Empire. הוא כתב הרבה על אסטרטגיה גרעינית והמלחמה קרה, והוא פרשן עניינים ביטחוניים עכשווים. זה פרופסור פרידמן. אחרי פרופסור פרידמן נשמע את האלוף עידו נחושתן. עידו, אחרי שסיים בהצטיינות, ככה אני זוכר אישית את קורס טייס, כשעזר ויצמן העניק לו את הדרגות, היה טייס בחיל אוויר, טייס קרבי עם אלפי שעות טיסה, גם על סקאיו, גם על פנטום, על F-16, מפקד טייסת F-16, פיקד על בסיס חיל האוויר בחצור, היה ראש להק מודיעין, ראש להק אוויר וראש המטה של חיל האוויר. ב-2006, כשהפך לאלוף, מונה להיות ראש אגף התכנון בצה"ל. הוא בוגר בהצטיינות של האוניברסיטה העברית בירושלים, במתמטיקה ומדעי המחשב. הוא מוסמך למנהל עסקים. נשמע אותו שני. אחריו ידבר גנרל דיוויד ברנו, החל מהצבא האמריקאי, הוא קצין בחיל רגלים, תואר ראשון מהאקדמיה הצבאית האמריקאית בווסט פוינט, תואר שני מאוניברסיטת ג'ורג'טאון. הוא שירת במגוון של תפקידי פיקוד ומטה בארצות הברית ובמקומות אחרים בעולם, בכל הדרגות, מליוטננט ועד ליוטננט ג'נרל, במבצעים, בשלום ובמלחמה. ב-30 שנה של קריירה צבאית הוא היה בקוריאה, בתאילנד, בפיליפינים, בניו זילנד, בהונדורס, בהונגריה, ולכן כמפקד פלוגה בהתערבות האמריקאית בגרנדה, הקצין מבצעים בגדוד ריינג'ר בפנמה. הוא מונה כעוזר לעניינים מבצעיים של מפקד דיוויזיית החי"ר ה-25. באוקטובר 2003 הוא נשלח לאפגניסטן ופיקד על למעלה מ-20,000 חיילים, כוחות אמריקאים וקואליציה ב-Enduring Freedom Operation שהיה שם, והוא ב-19 חודשים האחרונים היה אחראי מטעם פיקוד מרכז של הצבא האמריקאי לסנטקום על המאמצים האזוריים באפגניסטן, מרבית פקיסטן וחלקים דרומיים של אוזבקיסטן וטאג'יקיסטן. אלה אנשים שנשמע אותם. אחרון
יהיה גיורה איילנד, המוכר ליושבים פה. גיורה היה בתפקידו הממלכתי האחרון ראש המועצה לביטחון לאומי, עסק הרבה בנושאים הביטחוניים המדיניים הקשורים בכך. בשירותו בצה"ל היה בסופו של דבר ראש אגף תכנון, היה ראש אגף מבצעים, היה בתפקידי פיקוד שונים, מח"ט גבעתי, מפקד בית ספר לקצינים, קצין חרגלים וצנחנים ראשי וראש חטיבת מבצעים במטכ"ל, והוא השתתף במלחמות של יום כיפור ולבנון. גיורא הוא בוגר בכלכלה, בעל תואר מוסמך מנהל עסקים מאוניברסיטת בר אילן. עד כאן קיצורי דברים על האנשים שנשמע. ראשון הדוברים שלא ידבר כנראה בעברית, פרופסור פרידמן, בבקשה. Thank you very much. I feel daunted not only by my lack of Hebrew, but my complete lack of operational military experience. I am an academic, and I have to apologize for that straight away, especially also as my topic is about narratives, which I realize is less a popular subject than it used to be in Israel since the Second Lebanon War. And it's certainly a mistake to assume that battles are in some sense, battles of narratives are in some sense alternatives or can be considered separately from the hard physical battles on the ground and in the air. There's also a danger that talk of narratives can sound postmodern and far too academic, whereas war is a profoundly empirical business. Nonetheless, I do believe that the notion of strategic narratives has some value and is worth exploring. And I want to do that briefly in my remarks this morning, especially in the context of irregular war. Narratives can play an important role in strategy as a means of influencing target populations, whether one's own constituency, the likely supporters of the enemy, interested spectators, and potential allies. In key respects, all strategies are narratives. They're a form of script that establishes the parts that individuals, groups, and states are expected to play in an unfolding drama. The methods they will use and the intended ending are all parts of this drama. They depend on careful characterization and realistic settings. Unlike other scripts, however, strategic narratives are being improvised all the time because aspects of the script are continually contested, or more accurately, those involved will be working to their own scripts. The success of a strategic narrative in this sense will be whether it is sufficiently effective at anticipating the narratives of others and that they do play the parts expected of them and so produce the results desired. This highlights what's always been an essential feature of strategy, the need to know the enemy. If the characterization is wrong, too influenced by prejudice and stereotype, or an inability to grasp what matters to opponents or their preferred mode of operation, then the narrative itself will soon be discredited and incredible. Failing to know the enemy is not the only way that strategic narratives fail, but it's the main one. For that reason, internal debates on strategy often focus on this issue. There will be claims on the one hand of the only language they understand is force variety, to the belief on the other that there are moderates in the enemy camp that we should reach out to and engage in negotiation. Now, the other use of strategic narratives is more normal these days as persuasive instruments of strategy are assumed now to be more important because of four critical features of contemporary international affairs. First, the formal media, broadcasting and print, and informal media, World Wide Web, blogs, email, mobile phones, are now so all-pervasive that it is extremely difficult to control the flow of information. Censorship is easier to undermine, leaks from government are more regular, fighting soldiers can send back from the front their own images and accounts, and transmission of news is almost instantaneous. This has added to the premium on the successful and compelling interpretation of information. Easy and uncontrollable forms of global and instantaneous transmission of news have therefore have increased the numbers of those who can play a role in shaping strategic narratives.
Secondly, the role of military operations in the conduct of conflict, at least for Western countries, has become more a matter of choice and debate, at least when compared with the great power wars of necessity of the past. Questions are constantly asked about why and how a war is being fought, and the probability of success, and wherefore the advisability of getting out if that probability is not high. Third, the need to gain international support and put together multilateral coalitions means that appeals have to be made to parties which may or may not share the same degree of interest and commitment as you or your opponent. And finally, to the extent that contemporary conflicts tend to be irregular and are counter-guerrilla, counter-insurgency or counter-terrorist in nature, then strategy depends on separating the activists, militants from their constituencies who can provide them with sanctuary, recruits, supplies and basic political support. And I want to concentrate on the last of these points. The distinguishing feature of a regular war is that it is potentially decided through battle. I say potentially because political leaders may well decide to give up before their worst fears are realized when they can still hope to salvage something. What they are watching is the developing confrontation, however, between two sets of armed forces. Both intra- and interstate wars can be regular in this sense. The irregular elements in any war derive from the interaction between regular forces and civilian society. It's not just fighting within civil society, say gang warfare or hooligans clashing with rival fans during an international tournament. Rather, irregular warfare results either from regular forces directing their efforts against civilian structures in order to undermine the enemy state, or else fighters who seek to emerge out of and withdraw into civil society to compensate for their regular weakness. Now, one reason for this focus is that regular warfare is perceived to be in decline. I'm not so sure about this, but it's the reasons given are normally that great power disputes are now more likely to be solved by means other than war, and that Western states, and this I include Israel, are superior in the conduct of regular war. By and large, the increased focus on irregular war now results from this particular second reason, the apparent invincibility of American forces with or without their allies in conventional battle. In a local context, the issue would be the same for Israel, and this leads to talk of asymmetric war, as we've heard, and concerns about direct attacks on civil society. This concern about direct attacks on civilians reflects both a moral revulsion and real fear. With the Western preference for conventional war has come a sort of legitimizing myth that coercion of civilians is now out of bounds. Whereas attacks on military-related targets may result in damage to civilian infrastructure or civilian casualties, this is always explained as being unintended and regretted collateral damage, and not justified as a means of persuading the enemy to give up, although that may be an effect. It's hard, however, when an enemy is engaged in irregular warfare, to stick to the principles of regular warfare, for example, by not chasing enemy fighters into their towns and villages or blocking the enemy supply lines, even though this can create some sense of civilian siege. And this creates two types of problems. First, any deviation from the principle of avoiding civilian casualty is seen to put at risk the legitimacy of the whole operation. Second, and at the other extreme, the inability to engage in extreme violence against hostile populations renders Western forces quite properly unable to use the methods with which armed uprisings were put down in the past. So during the Second Lebanon War, Israel could argue that when it killed ordinary Lebanese, this was because of the way that Hezbollah, its main target, had concealed itself among civil society. Meanwhile, Hezbollah's own missile attacks were clearly designed to hurt civilians. The fact that far more Lebanese were killed than Israelis reflected the inaccuracy of the Hezbollah missiles and the protective measures taken by the Israelis. It had nothing to do with intent, yet in the international evaluation, outputs counted more than intent. Terrorism is a form of irregular warfare, in fact, the most primitive. Extreme Islamist groups justify attacks on civil society
not only on instrumental grounds as a means of putting pressure on Western countries to change their foreign policy, but also for retributive reasons, as punishment for past oppression and current humiliations. I don't need to elaborate on the impact of the fear of terrorist attacks on the routines of life, particularly travel. This has turned into a more general anxiety that such groups might gain access to weapons of mass destruction, a prospect that has been one of the drivers of Western foreign policy over the past few years. Yet these remain primitive strategies. They can succeed if the only intention is to cause hurt, but if there is a wider political intention, the effort is as often as not futile. They can exercise a coercive effect, for example, in suggesting that it is unwise, say, for the British to be in Iraq. But if this is an effective argument, it is only because there is already a widespread view that this policy is unwise. Otherwise, terrorists may aspire to become insurgents when a political and military strategy can be more effectively integrated. Let me develop this last point more. The most successful form of irregular warfare is less to do with attacking civil society, but with using civil society as a base from which to attack the regular forces, police and army of the enemy, inviting the state to reveal its oppressive nature, but also its inner weakness. This type of irregular warfare can be divided into two: defensive, which we might call resistance, and offensive, which we can call insurgency. Like all these distinctions, it's by no means clear-cut. Resistance and insurgency can be part of the same struggle. The distinction can also be understood at a strategic and a tactical level. Strategic resistance refers to the methods used to prevent an occupying force establishing itself. An insurgency refers to the methods used to expel a purportedly illegitimate force from a defined territory. Within one of these struggles at a strategic level, battles for particular localities can in turn reflect tactical resistance and insurgency. The key factor in all cases is the attitude of the local population. Resistance normally depends on a supportive population. This provides sanctuaries, supply lines, recruits, and intelligence. A resistance which lacks these advantages soon risks defeat, constantly fearing informers and lacking supplies. The task for an insurgency, which also has these problems, is to create, and they're even greater, because it's to create support in places where at the outset it may be quite scarce. This will require that it find a form of political contact with the target community. Relations with the community may be forged on a hearts and minds basis, a shared patriotism or kinship, but it also might be based on intimidation and fear, the consequences of known collaboration with the enemy, the expectation that even when the insurgents disappear, they will be back and ready for revenge if they feel betrayed. In both cases of resistance and insurgency, an important feature of irregular warfare is that the forces, the irregular forces, are regular forces in development with military-type command structures and designations. Indeed, if they are successful, they will become regular, and that they will be able to confront directly the regular forces of the state or the occupation. This was the aspiration of Asian guerrilla theory, as reflected in Mao in China or Japi in Vietnam. Irregular warfare in the form of guerrilla tactics is not a preferred way of fighting. It is for want of something better. By itself, it cannot produce victory because it does not allow power to be wrested away from the state. At some point, even if only during the end game, the irregulars will reach the strength to ensure a decisive victory over the state, or, if the enemy has succumbed to demoralization and disarray, to be able to line up and march to demonstrate their authority as the armed forces of a state in waiting. The purpose, therefore, of irregular warfare is not to gain a decisive victory, because irregular warfare by itself cannot directly defeat a regular army, but to try the patience and resilience of the regulars, to spread confidence in their political creed, and to undermine the authority of the state. As they gain recruits and support, and the enemy suffers from desertion and popular disaffection, then the balance of power will shift, and the irregulars will be able to act
in a more regular fashion. If they're unable to reach that point, however successful they are in mounting individual attacks and embarrassing the state, they will fail. Irregular warfare that is in practice a set of uncoordinated and fragmented attacks by cells that are barely in touch with one another and are unable to create a sense of irresistibility will fail. In this sense, the strategic objective of terrorism is to create the conditions for irregular warfare and of irregular warfare to create the conditions for regular war. Of course, all this takes time and the political context will change. If the enemy has no deep stake in the territory it is occupying or attempting to occupy, then it will have a lower tolerance of losses than one whose commitment is existential and dare not lose. Equally, if the irregulars have trouble agreeing a strategy in a political line and are unable to coordinate their activities, then they will fail. One of the features, indeed, of this sort of warfare is that operations are often undertaken to strengthen the group as much as to hurt the enemy. At times, of course, this can also result in internecine warfare as different radical groups vie with each other for leadership of a struggle to which they're all notionally committed. Now, I think taking that last point and checking the time, let me just say with the role then I think that that narratives play in this. The phrase that's normally used when you're talking about the importance of winning over local populations is hearts and minds. It's come to be common parlance in these discussions, referred to whenever questioning harsh methods used by one's own side, and whenever there is a need to persuade people through good works and sensitivity to their concerns that the government and security forces are really on their side. It sums up the idea of wars being won in the cognitive rather than the physical domain. It supports an essential counterinsurgency and counterterrorism strategy by suggesting a way of winning over a population that might otherwise be hostile and which subject to purely brute force almost certainly will be, thereby depriving militant opponents of their potential sources of backing. When conducting counterinsurgency operations, heightened cultural awareness is not essential to realise that arbitrary arrests, displays of brute force, rudeness, disrespectful behaviour are likely to generate alienation and hostility. Reactions to being treated harshly and disdainfully for no good reason, especially by uninvited foreign troops, are not likely to vary greatly amongst otherwise diverse cultures. In the aftermath of such behaviour, repairing the damage and putting a positive spin on events requires much more than a keen and well-resourced public affairs outfit, but rather evidence that policies have been changed and more appropriate behaviour is now in place. In fact, the term hearts and minds, I think, is a bit misleading. In other contexts, hearts and minds are often pitted against each other. Strong emotions versus cool calculation, appeals to values and symbols versus appeals to the intellect. In strategic discourse, much hearts and minds theory seems very hearts-oriented, as if by showing a human face with a ready smile, a thankful but hitherto sullen populace can be won over. Now, such activities can undoubtedly have substantial payoffs, but only in favourable conditions, and this points to two important limitations of the approach. First, they must address the real concerns and grievances of local people. The failure of the hearts and minds approach in Vietnam was because its purposes were subverted to serve the needs of the South Vietnamese regime rather than the people. To succeed, it has to be passingly democratic, and this may well upset local power structures. It may be a matter of civic action, repairing roads, building schools, or making secure power and sanitation infrastructure, but at some point, issues of official repression, land reform, or ethnic mix become germane. Second, there's a sort of chicken and egg problem, because these strategies can be too dangerous to follow without local security. Until local security is established, they can't be followed. Without security, foreign troops and local people will be unable to interact closely and to develop mutual trust. Security is not just a matter of immediate safety, it also requires a look forward, assessing the likely future power structure that will emerge as the conflict develops and will probably be in place when the foreign troops leave. In this respect,
a more minds, or when the government troops leave. In this respect, a more minds-oriented approach must establish trust by addressing questions about who is likely to prevail in the continuing political and military struggle and the nature of the long-term political agendas of all involved. The insurgent can sow doubts as to the trustworthiness of the local population in the minds of the state or the occupation forces, about what is real and what is fake, as to who is truly on one side and who is pretending. As the insurgents and the counterinsurgents play mind games to gain local support, they may be as anxious to create impressions of strength as of kindness, to demonstrate a likely victory as well as largesse. And this is obviously the area for the narratives. Excuse me, this is my final point. Part of the challenge for counterinsurgency and counter-terror operations is how you unbind the enemy force by undermining their narratives. This requires playing on the natural fault lines within the political movements that spawn terrorist groups and guerrilla forces and insurgencies in order to aggravate their differences. There is a tendency to homogenize, to assume that these groups come from a common ideology and are basically the same thing, whatever different faces they put on. Yet anybody who knows, who studied radical movements of the past, knows their tendency to fragment into competing political factions. They're not inherently pragmatic movements. They deal in ultimate ends, and so small divisions over political programs or current tactics can quickly be magnified into fundamental differences of principle. Those of us of a certain political generation can recall endless, pointless debates amongst competing socialist factions, often quite tiny, about obscure questions of Marxist-Leninist theory. I'm sure these debates go on about the Quran. The test of an approach is whether the insurgents or terrorists are prevented from moving beyond their network cellular form. If the enemy is not making progress, it is apt to get frustrated with intense internal strategic debates, with some arguing for more dramatic military actions to attract more attention and recruits, while others will argue the need for patient political work to develop a constituency. These disagreements may be personalized and factionalized, and it could happen that these schisms reach such an intensity that the factions begin to fight. And you can see this happening. You can see it happening in Iraq at the moment. In a war against terrorism framed too broadly, the standards of victory are confusing, especially when, as usually the case, no culminating point can be reached. In fact, conflicts with terrorists often just peter out as the campaigns are marginalized by political developments. The militants don't seize power, nor do they surrender. Unlike regular warfare, irregular conflicts are unlikely to turn on having the most advanced technology or being able to impose overwhelming force. The military role, in fact, may be quite limited. Often it's the police and intelligence that are playing the key role. But whoever takes the lead, success will depend on how a particular irregular war's purpose, course, and conduct is viewed by public opinion at home as well as within the theatre of operation. Although such a war requires a shift in focus, the issues raised are hardly novel. Those who served in the anti-colonial wars of the 20th century would recognize many of the dilemmas faced by their contemporary counterparts as they try to think of ways of willing over sullen populations by offering concurrent security and hope for the future, acquiring reliable intelligence, setting traps while avoiding obvious ambushes, flushing out militants and turning some into informers, building up credible local leadership while catching or discrediting those of the enemy, and dividing and ruling through judicious use of amnesties and political initiatives. They might be shocked by the media gaze that ensures that these efforts are watched and evaluated constantly and globally, so that every mistake and false move is broadcast at once, and the constant difficulty experienced in distinguishing minor tactical successes from major strategic advances. But they might also conclude that this reinforces the lessons of past conflicts, that acquiring and retaining the trust and confidence of populations requires sensitivity to their concerns and treating them with respect. Thank you.
Thank you very much, Sir Lawrence. We're now moving, אנחנו עכשיו ממשיכים ישר עם ראש אג"ת, האלוף עידו נחושתן, בבקשה. תודה רבה. השם של הכנס, אם אני הבנתי נכון, הוא עיסוק בטבע מלחמות העתיד ואתגרי המודיעין שנגזרים, ואני חושב שבאמת ההשקעה בעתיד היא מאוד חשובה, משום שבו נחיה את רוב חיינו, אז כדאי מאוד להשקיע בזה הרבה מחשבה. אם יש ציפייה או שאלה, ואם היה מישהו שואל אותי, אוקיי, אז מה טבע מלחמות העתיד? אגב, אנחנו כבר בתוך המאה ה-21, כבר עברנו שלוש מלחמות במאה ה-21, אבל אם שאלו אותי מה טבע מלחמות העתיד, אני אגיד דבר אחד, אין לי שום מושג. הדבר היחיד שאני יכול לומר על מלחמות העתיד הוא שהם יהיו בעתיד. היות שמלחמות הם זיכרון אישי ולאומי מאוד חזק, הוא יכול להשכיח את העובדה הפשוטה הזאת שהמלחמות העתידיות יהיו בעתיד. ולכן צריך ללמוד מעבר את מה שנכון ללמוד מעבר, ואסור ללמוד ממנו את מה שלא נכון ממנו, וצריך לחשוב גם במונחים של אי-ודאות לקראת מציאות אחרת. וזאת על אף שהאדם בעצם הוא החיה היחידה בטבע שיש לה את היכולת לחשוב דרך המוח הקדמי על העתיד, שלא דרך ההווה. ההערה השנייה שאני רוצה לומר בפתיחה היא שהעתיד הוא לא דטרמיניסטי, הוא לא נתון. במידה רבה הוא מושפע גם ממה שאנחנו עושים. ולכן גם טבע מלחמות העתיד יכול להיות מושפע הרבה מאוד ממהלכים שאנחנו עושים כבר כעת. מלחמה היא בסופו של דבר תהליך למידה הדדי. די להסתכל על מלחמות ישראל והדיאלוג שמתנהל בין ישראל לסביבתה בתקופות הרחוקות יותר, מלחמת ששת הימים שהביאה לידי ביטוי יתרון אווירי מוחץ, ומלחמת יום כיפור שהביאה מענה של בניין כוח שמתנגד לאותה עליונות אווירית בדמות הטילים הסורים, ומלחמת לבנון שהביאה פתרון נגדי לאותה בעיה של טילים. כך שיש פה תהליך למידה, יש פה חוק פעולה ותגובה, והמלחמות העתיד אינו דטרמיניסטי. אם אני לא יכול לספר לכם על מלחמות העתיד, אני יכול כן לספר, ואני גם מרגיש שחייב, לספר לכם על גישה מתודולוגית להתמודדות עם אתגרי העתיד, כי בסופו של דבר האתגרים שלנו אכן נמצאים בעתיד, ואני רוצה להביא לכם את הגישה הפרקטית של שולחן המטה הכללי, שבסופו של דבר מציבה לצה"ל ולמדינת ישראל תוכנית ארוכת טווח, ואולי גם לטווח הקצר, אבל גם לטווח הבינוני והארוך, כדי להתמודד עם אתגרים לעתיד. אבל זאת גישה מתודולוגית, היא לא תחזית. די לחשוב, כדי לקבל פרופורציות של צניעות, איך היה נראה דיון כזה לפני 10 שנים. על מלחמות העתיד, 10 שנים זה פרק זמן ארוך, ובאותם 10 שנים, 10 שנים אחורה, לא דיברו על איראן גרעינית, סדאם חוסיין היה בשלטון, סוריה הייתה בלבנון, ישראל הייתה בלבנון, עם הפלסטינים היה תהליך שלום, וג'יהאד עולמי, ספטמבר 11, מי שמע על זה ומי חשב על זה בכלל. כל זה 10 שנים, לא הרבה זמן, והסיבה שבחרתי 10 שנים, היא שלפני 10 שנים בצה"ל היו פחות או יותר מאותם מרכיבי יסוד. טנקים קצת יותר טובים, תותחים, מטוסים, אותם מטוסים. יש שיפורים, יש שינויים, תקשורת יותר טובה, מודיעין יותר טוב, אבל בסופו של דבר במונחים של בניין כוח ויכולות, 10 שנים הוא פסיק, הוא התחלה. 10 שנים בהתפתחות אתגרים מבצעיים או שינויים אסטרטגיים הוא המון זמן. במיוחד בסביבה בלתי יציבה כמו המזרח התיכון. ולכן, לגישה המתודולוגית הזאת יש מגבלות רבות, צריך להכיר אותן. אנחנו עוסקים בפתרונות, אנחנו בעצם לא עוסקים בפתרונות, אלא עוסקים במתן כלים לעצמנו כדי להתמודד עם הבעיות לכשיגיעו, ולא תמיד נדע את הבעיות האלה מראש. ובכל זאת, אזרחי ישראל, אני חושב, זכאים ורוצים לקבל מענה מצה"ל לאותם אתגרים, לקבל ביטחון ותחושת ביטחון, ולכן את ההשקעות העצומות
שמשקיעים במדינת ישראל, משקיעים אזרחי ישראל בביטחון, גם במונחים של תשומות כלכליות, ובעיקר במונחים של תשומות אנושיות. כל בנינו משרתים בצבא, אנחנו רוצים את המשאבים האלה לחלק בצורה כזאת, שתיתן פתרונות טובים, הכי טובים שאנחנו יכולים. ולכן אני רוצה להביא לכם את גישת המתכנן בראייה הפרקטית, במתודולוגיה שנבנתה ממש כפי שהיא נבנתה בימים האלה במטה הכללי, ובצהל נבנת תוכנית רב-שנתית לחמש שנים. חמש שנים הם לא הרבה זמן במונחים של בניין כוח, אבל זה מאוד נדרש לתכנן גם שנים קדימה, גם בשינויים תכופים במציאות. אנחנו צריכים להבין קודם כל שתוכנית היא בסך הכל סדרי עדיפויות. זה די ברור שאי אפשר לתת מענה לכל הדברים שעולים על השולחן. כשעלו פה וגם לפניי דיברו על מלחמות העתיד, אז מדברים הרבה על טרור ועל מלחמת לבנון. ואף אחד לא מבטיח לנו שזה מה שיהיה בעוד שלוש שנים או בעוד חמש שנים. נכון יהיה בגישה המתודולוגית להתחיל מניתוח הסביבה האסטרטגית, לשאול את עצמנו האם יש שינויים, מה הם, מה המגמות. כנראה לא נוכל לזהות תפניות לא צפויות, משום שהן לא צפויות. לנסות לחפש תפניות שסבירותן נמוכה אבל השפעתן גדולה, את הדברים האלה לגזור למונחים של ביטחון לאומי, דיבר עליהם פה דן לפניי, ואחר כך לגזור מתוכם גם בסופו של דבר את חלוקת המשאבים לבניין הכוח ולבניין יכולות צה"ל. וזה מה שאני מנסה לעשות פה ב-17 דקות שנותרו לי. בכל אי-הוודאות יש כמה דברים שהם כן וודאים. נתוני יסוד של מדינת ישראל הם קבועים. הם קבועים כבר במשך 60 שנה. מדינה קטנה, 260 מייל אורך, 40 ומשהו מייל רוחב בין הים לירדן, היעדר זמן תגובה מספיק, היעדר עומק אסטרטגי, מעט אנשים מתוחים על גבולות ארוכים, והמרשם, והיעדר משאבים טבעיים כמובן, והמרשם שניתן על ידי האבות המייסדים לתפיסת ביטחון היה לעשות מלחמות קצרות, לדחוף את האויב לשטחו, להכריע אותו מהר, להשיג הרתעה דרך הניצחונות המהירים האלה וכך לדחות את המלחמות ואולי להרתיע את האויב בכלל. אגב, דרך טובה מאוד להתמודד עם מלחמות העתיד זה לנסות למנוע אותם. ובכל הדברים האלה לשמור על משהו שיש לנו ואין לאחרים, לזהות את היתרון האיכותי המיוחד לישראל. אני אגע בזה יותר מאוחר. הדבר המרכזי שיש לישראל ואין לאחרים, אנחנו מאמינים, האמנו אז ואני עדיין מאמין שזה נכון, הוא ההון האנושי שלנו. יש לנו אנשים יותר טובים. יש לנו אנשים יותר טובים ביכולתם ויש לנו אנשים יותר טובים בערכיהם ונכונותם לערבות ההדדית של העם היהודי. אז שלושת עמודי היסוד לביטחון לאומי שהיו מאז ומעולם הם הרתעה. אם ההרתעה לא מצליחה, שתהיה לפחות התראה מספקת כדי להיערך למלחמה, משום שאנחנו צריכים לגייס את המילואים ואין לנו זמן תגובה. וכשמגיעה המלחמה, אז אנחנו צריכים להכריע אותה ומהר כדי להחזיק ולשמר את ההרתעה. במידה רבה זה עבד טוב מאוד, והפכנו להיות קורבנות של ההצלחה של עצמנו. משום שאין משחק שח במעמד צד אחד, ומהצד השני יש גם אסטרטגיה. הוא מנתח את היתרונות והחסרונות כפי שהוא רואה אותם אצלנו, ואכן אנחנו רואים שינויים. ומי שמדבר על המזרח התיכון בשנים האחרונות ובמגמות לשנים קדימה, רואה שינויים, וצריך לראות את השינויים. אגב, יש גם דברים שלא משתנים. אבל אני אדבר רגע אחד על השינויים. השינוי המרכזי שהולך ומתרקם לנגד עינינו הוא תהליך התגרענות איראן. התהליך הזה יש השלכות רבות מאוד, לא רק ישירות, אלא גם עקיפות, משום שתהליך התגרענות, עוד לא אמרתי נשק גרעיני, אבל תהליך התגרענות בפני עצמו, מקרין פחד, כוח, השפעה על המזרח התיכון כולו, ועל האידיאולוגיה של איראן כלפי ישראל, אני לא צריך להרחיב פה, ולכן מבחינת ישראל הדבר הזה הוא שינוי משמעותי מאוד, ואין ספק שהוא יעמוד לנו מולנו בשנים הקרובות ואני צריך להתמודד איתו. הדבר השני שמתפתח או התפתח ומתפתח אבל מתפתח לממדים אולי קשים הרבה יותר להתמודדות הוא אותה אסטרטגיה שנקראת אסימטריה.
או מה שקוראים היום ההתנגדות. ההתנגדות, כך קורא לו הצד השני, אנחנו כמובן לא מקבלים את זה, אבל הוא שילוב של טרור, ארגונים לא מדינתיים, ולאורך השנים הדבר הזה התפתח כבר לכמעט, אפשר לומר, צבאות שלמים. ומה שקרה בשנים האחרונות, וזה באמת בשנים האחרונות, זה שהיכולת של הארגונים האלה, דרך הגלובליזציה ודרך הפתיחות בעולם, להשיג ידע ולהשיג נשק ולהשיג יכולת התארגנות, בתוספת העובדה שמדינות יש להם אינטרסים, מצאו את הדבר הזה ככלי מצוין, לקדם את האינטרסים שלהם, ללא לקחת, ללא קבלת אחריות, הם מציבים לנו אתגרים מאוד קשים. ופה באמת המלחמה האחרונה חשפה לנו משהו חדש. זה לא ארגון טרור, אלא ארגון גרילה, ארגון צבאי של ממש, שפועל בלוגיקה של טרור, אבל הוא גם ישות פוליטית בפני עצמה, והמושג הזה שנקרא non-state entities, או ישויות לא מדינתיות, מקבל כאן משמעות אחרת לגמרי. זה לא ארגון טרור שעושה פעולות חבלה כמו המחתרת הבסקית או באירלנד. פה מדובר בצבא. לצבא הזה אין, וקשה מאוד לראות שיהיו, טנקים, מטוסים ואוניות קרב. אלה משאבים מדינתיים. אבל פרט לכך יש לו יכולת להסב נזק כבד, והוא בנה את עצמו בצורה של, בצורה אקונומית יחסית, גם של תפעול וגם של בניין כוח, יחסית, על שלושה מרכיבים. האחד הוא מרכיב הטילי, ופה צריך לומר, המרכיב הטילי הוא נוגע בנקודת תורפה של ישראל, בגלל היעדר העומק האסטרטגי שלה, בגלל גודלה, בגלל ריכוזי האוכלוסייה שלה. אם לוקחים את הטילים האלה ומצרפים לזה גם נכונות לפגוע באזרחים, דבר שצריך גם אותו להבין, זה לא מובן מאליו שיורים טילים על אזרחים, אבל אם זה מובן מאליו לאסטרטגיה של הצד השני, וזה נוח מאוד לקחת את זה לארגון לא מדינתי ולא כמדינה עושה את זה, אז יש כאן אמצעי לחץ כבד על האוכלוסייה. את הדבר הזה משלבים עם אמצעי הגנה טובים כנגד תמרון קרקעי. ראינו את הטילים המתקדמים של טילי הנונטט המתקדמים, state of the art מהעולם, מגיעים איפה שהם מגיעים, וההליכה לתת הקרקע. לא דיברנו על זה יותר מדי, אבל התת הקרקע הוא אתגר נבנה והולך. ומה שנמצא בלבנון אלה תשתיות מדהימות. מי שביקר בשמורות הטבע ומי שראה את הסרטים, אלה מנהרות שבנו מדינות במלחמת העולם השנייה. עם יכולת שהייה ממושכת, עם יכולת הפעלת אמל"ח משם, עם קושי רב מאוד לפגוע בהם. ועם הסוואה מצוינת, ולא על כולם ידענו לפני. ודבר דומה נבנה, מודל דומה נבנה בעזה היום. שם לחפור את המנהרות יותר קל, עושים את זה גם בידיים. אבל אותה אסטרטגיה של נשק תלול מסלול, אנחנו קוראים לו, רקטות, פצצות מרגמה, בשילוב עם אמצעי הגנה טובים שאנחנו עוד לא נתקלנו בהם. אבל זה מגיע. לתוך המשוואה הזאת נכנסים האזרחים והעורף הישראלי, באופן שלא נכנס בעבר. וזה צריך לשנות לנו, וזה ישנה לנו, את בניין הכוח שלנו וההתמודדות עם האתגרים האלה בעתיד. נוסיף על העובדה של, נוסיף על הדברים האלה גם את העובדה של אפשרות לאסקלציה סימולטנית, אפשר להתחיל בחמאס, לגמור בחזבאללה ולהגיע גם למדינה, והשינויים התכופים שראינו אותם בשנים האחרונות, ונוסיף לעובדה הזאת גם את העובדה שצהל צריך להסתכל, לשמור עין פקוחה על התעצמות של מדינות רגילות באזור, צבאות מודרניים, שלהם יש, כן, טנקים, מטוסים ואוניות, והם גם הם טובים מאוד והולכים ומשתפרים עם הזמן. גם זאת נקודת, אנחנו קוראים לזה סיכון פוטנציאלי, אבל אי אפשר להתעלם מזה. לא נוכל לא לתת מענה לאזרחי ישראל אם יקרה משהו חס וחלילה והכוונות לפחות של הצדדים האלה ישתנו. השינוי הזה משליך קודם כל ברמה התפיסתית על תפיסת הביטחון. שוב, נגע בזה דן, ואני חושב שגם עשה עבודה ארוכה ומפורטת שעסקה בזה. אבל אני רוצה להגיד איך אנחנו רואים את זה בצבא היום. הרתעה קשה מאוד נגד ארגונים כמו החזבאללה וגם החמאס. אני לא אגיד שהיא לא אפשרית. היא אפשרית, היא יותר קשה. המנופים הם יותר קשים. עובדה, אגב, שהחזבאללה מורתע היום. הוא יכול להמשיך לראות.
אגב, הוא היה מפסיק לראות ברגע שרצינו. אבל הוא מורתע. אבל הרבה יותר קשה. וקשה להרתיע טרור, ובוודאי שאין מה לדבר על הרתעה של טרור עולמי. ההתראה המוקדמת שאותה רצינו מהמודיעין בעבר הייתה, תנו לנו התראה של יום, יומיים, מתי הסורים מגייסים את הצבא ויוצאים למלחמה. היום השינויים דחופים, האתגרים מאיראן ועד חיזבאללה וחמאס, בין מדינות ללא מדינות, כבר מבוססים טכנולוגיה לא פשוטה, ואנחנו צריכים לתת התראה גם אפילו מחבל מתאבד שיוצא מקלקיליה ובעוד 6 דקות יכול להגיע לתל אביב. וגם על זה נותנים התראות היום. כך שהאתגרים של ההתראה המוקדמת הם היום קשים בסדר גודל, אולי אפילו 2. מרכיב ההכרעה אולי הוא הבעייתי ביותר, משום שבו נתקלנו בקושי. למדנו שאת הכלל הבסיסי של מלחמה קצרה עם תוצאה ברורה, אנחנו צריכים לשמר. עכשיו, זה לא כך קל. גיוון הבניין הבסיסי והפשוט והיעיל הזה של טילים עם הגנה טובה מפני תמרון ותת קרקע שקשה מאוד לפגוע בו מהאוויר. את זה צריך לתקוף גם בדרך עקיפה וגם בדרך ישירה. בסופו של דבר אנחנו היום חושבים שאת התמרון היבשתי צריך לדעת לעשות ולחזק גם אל מול הדברים האלה, ואפשר. צריך לתת לזה תשומת הלב, את המודיעין. לא נכון יהיה לנו להגיע למלחמות ארוכות עם התשה מתמשכת של העורף, והאתגר פה הוא האתגר הקשה ביותר. ולא בטוח שאפשר להגיע, אגב, גם בעבר, לא הגענו להכרעה מוחלטת מעולם. המלחמות פשוט נפסקו בתחושה של ניצחון. אנחנו באמת רואים את הצורך במרכיב ההגנה, ולא משום שבדיאלוג הזה של בניין הכוח, תהליך הלמידה המתמשך על פני השנים בין הצדדים, הוא פתרון נכון. כי הרי כשאנחנו בששת הימים השמדנו את כל חילות האוויר על הרצפה, הסורים והמצרים הלכו ובנו מסלולים, דטקים וטילים. זה מצוין משום שזה שם. זה לא יכול להגיע לפה. ולכן אותו דבר אפשר לומר על מערכות הגנה. אנחנו משקיעים במשהו שלא יכול להביא הכרעה. חץ לא יכול להביא הכרעה, וגם כיפת ברזל וגם מערכות אחרות שנעשה לא יביאו הכרעה שם. הם לא יקצרו את משך המלחמה, לכאורה. אבל למעשה כן. ראשית, משום שהם כבר משמשים מרכיב בהרתעה. זה כבר יהיה אחרת לחשוב למישהו שרוצה לתקוף אותך באותה נקודת תורפה של טילים, אם הוא חושב או יודע שיש לך מערכות הגנה יעילות, ובאותו זמן שאתה יודע להגן על עצמך יחסית ביעילות ולהוריד את הלחץ, אתה גם יכול לממש את ההתקפה שלך. ולכן למרכיב ההגנה יש בהחלט מקום גם ברמה התפיסתית, גם על העורף, גם על נכסים לאומיים וגם על נכסי הצבא. לא לשכוח גם אותם, שבסופו של דבר צריכים לפעול בזמן מלחמה. את הדבר הזה אנחנו לוקחים ומתרגמים לתוכנית. בסופו של דבר אנחנו רוצים ומחויבים להציג לאזרחי ישראל תוכנית שנותנת להם ביטחון, תרושת ביטחון ומענה, או כלים לפחות למענה, עם אותם בעיות שאנחנו רואים אותם היום מתפתחות. והמטרות העל שאנחנו רואים לעצמנו בשנים הקרובות הם באמת לשפר, להשקיע בכל אותם מרכיבים קטנים, ולא ניכנס, אבל יש פה באמת הרבה מאוד לעשות, באותם מרכיבים שיביאו לנו הכרעה מהירה. הכרעה מהירה, או תוצאה ברורה בשדה הקרב ומהר. זה בעיקר נוגע למרכיבים של תמרון יבשתי, של מודיעין, של יכולת תקיפה מדויקת, עוד יותר מדויקת, של מודיעין עוד יותר מהיר ומדויק, ואני חושב שאנחנו קצת החמצנו בתוך המלחמה האחרונה לראות את הדברים שיש היום בצהל בדברים האלה. יש יכולות מאוד יפות, אבל צריך להפוך אותם אולי לכאלה שהם יותר באות לידי ביטוי בתוצאה הכוללת של משך המלחמה ואופייה. אנחנו נרצה בכל דרך לשמר את היתרון האיכותי היחסי של ישראל. ופה אני רוצה לומר כך, על ההון האנושי אמרתי, וההון האנושי בצהל לפחות נובע מהזכות הגדולה שיש לנו לגייס את מי שאנחנו רוצים, על פי חוק. בעצם
את כל אזרחי המדינה, את כל ילדינו, אנחנו מגייסים על פי חוק, וכך אנחנו מגיעים למרחב מאוד גדול של מיצוי כל הכישרונות. זה חשוב מאוד לשמור. יותר חשוב מכך יהיה לשמור אותם לשירות ממושך אחר כך בצהל, להגיע עד לתפקידי פיקוד והובלה. וזה כבר פחות מובן מאליו. זה גם תלוי ברחם שבתוכה צהל גדל, שהוא מדינת ישראל. גדל, מתפתח. הוא חשוב למדינה והמדינה חשובה לו, זה ברור, אבל הרחם הזה הוא מאוד מקרין על, ומשפיע על האנשים שמשרתים בו. הדבר הזה הוא לא מובן מאליו, זה אתגר שהוא לפנינו. אנחנו יודעים אותו, אנחנו מתמודדים אותו כל הזמן. ואני מוכרח נוסיף שביתרון האיכותי הישראלי יש עוד מרכיב אחד חשוב מאוד, והוא התעשיות הביטחוניות. היכולות הטכנולוגיות שיש לישראל, שהן נגזרות כמובן מההון האנושי המדעי הכולל ובכלל, באות לידי ביטוי בשדה הקרב דרך הרתימה שלהם בתוך התעשיות הביטחוניות, שבישראל באופן חריג, אני חושב, בעולם, נמצאות בקרבה ובסמיכות, לא רק פיזית, אלא גם רעיונית, ואפילו אנושית, לשדה הקרב, כך שאנשים אפילו משדה הקרב עובדים בתעשיות האלה, ויודעים להביא את הרעיונות במקור ראשון ממש, והיכולת שם קיימת לתת פתרונות. החשיבות של תעשיות ביטחוניות היא רבה מאוד בהכוונת פתרונות, שלפעמים בתוך הצבא לא קל לראות אותן. ולכן הדיאלוג הזה עם התעשיות הביטחוניות ושמירת התעשיות הביטחוניות כנכס אסטרטגי בפני עצמו חשובים מאוד. והמרכיב השלישי שהוא מרכיב ליבה בתוכנית הרב שנתית שלנו הוא חיזוק ושימור ההרתעה הישראלית. הרתעה בסופו של דבר הוא מונח שבאמירה מפוצצת אפשר לקרוא לו פרספטואלי, הוא תפיסתי, הוא איך שרואים אותנו. אני חושב שלא רואים אותנו כל כך חלשים. אבל איך רואים אותך זה גם הרבה תלוי איך אתה מתנהג כל הזמן, לא רק איך זה יוצא במלחמה. כמובן שהדבר הזה הוא מרכיב של הרבה מאוד אלמנטים קטנים על פני השוטף והיומיום, וצהל הרי נתון במלחמה שוטפת כל יום בכל רגע נתון, ולכל המלחמות הקטנות האלה יש הישג מצטבר גם הוא. בתוך מרכיבי הליבה האלה אנחנו רואים חמישה מרכיבים, אני לא אעבור על כולם, אבל יש יותר מחמישה, אבל אני בחרתי להתמקד בחמישה מרכיבים שהם אולי שינוי מהשנים הקודמות, גם בהשקעת המשאבים וגם בתשומת הלב. הראשון הוא בשמירת רמת המוכנות. אני חושב שאזרחי ישראל שעושים מילואים הרגישו אולי שבשנת 2007 הם חוו מתכונת אחרת של אימונים. אני חושב, אם אני לא טועה בזה, אני לא חושב שאני, אולי אני טועה בזה, אבל אני לא חושב שאני טועה בזה. וזה חלק משינוי סדרי עדיפויות בצהל לטובת מוכנות. מוכנות היא רמת אימון יותר גבוהה בכל רגע נתון. בצהל, בגלל שהוא מתמודד עם כל כך הרבה אתגרים, לפעמים צריך להוריד משהו, ואימונים של יחידות מילואים, גם אימונים של חיילים סדירים. בבייסיק של המלחמה המקצועית שלהם יצטרכו לקבל בוסט ושדרוג, גם אורך נשימה. אנחנו בפירוש רוצים לראות כאן אורך נשימה יותר רחוק, יותר גדול, אצלנו בבית. לא הכל תלוי במה שיגיע מבחוץ, ולכן בהתאם את המלאים השונים אנחנו מתגברים. אנחנו נרצה, כמו שאמרתי, לשפר את מרכיבי התמרון היבשתי. ופה אני לא אכנס לכל המערכות שישנם, אבל בכלל יכולת היא לא רק טכנולוגיה. זו הערה שלפעמים שוכחים אותה. הנטייה היא כמעט האינסטינקטיבית, שיש לך בעיה, אתה מלך לאיזה טכנולוג ואומר מה הפתרון, וזה ממש לא כך. אנחנו לא חיים בעולם כזה מזמן. אין שום משמעות למערכת טכנולוגית. אם היא לא מלווה בתפיסה, אם היא לא מלווה באנשים שיודעים להפעיל אותה, אם היא לא מלווה באימון של אנשים שיודעים להפעיל אותה, ובתמיכה לוגיסטית וארוכת טווח. אחרת זה פתרון חד פעמי ופג תוקף. רומזים לי. אנחנו נשקיע יותר ביכולות ההגנה. ופה אתם כבר אולי שמעתם את כל המערכות השונות. לישראל יש שם המדינה היחידה בעולם, אגב, שיש לה מערכת הגנה, אפשר להגיד, דו-שכבתית מפני טילים בליסטיים, ואנחנו נלך לכיוון של יותר משתי שכבות. עוד שכבה אחת גבוהה יותר, שהיא נותנת יותר הזדמנויות יירוט, ועוד שתיים יותר נמוכות שיתנו פתרונות בשנים הקרובות לטילים קטנים יותר. ההשקעה במכפילי כוח שאנחנו קוראים היא חשובה מאוד.
אותם מרכיבים שגורמים לצהל או נותנים לצהל את האפשרות לפעול כיחידה רב-ממדית, אוויר, ים, יבשה, מחוברים ביחד, יושבים על אותו בסיס מידע, על בסיס קישוריות טובה, תמונה אחידה של שדה הקרב, העברת מטרות מאחד לשני וכו', בהם נשקיע הרבה, וגם ביכולות ארוכות הטווח. צהל גם ידע, יצטרך לתת מענה אולי יותר מאתגר אחד בו זמנית, ופה ראוי לומר שהם אכן מוקדי העניין והאחריות של צהל, הם לא רק איומים אסימטריים. לא רק. יש גם את אותם מלחמות עבר שאולי אנחנו מונעים אותם בזה שאנחנו יודעים להתמודד איתם. ואם לא נדע למנוע אותם, אז נצטרך להתמודד איתם. כי במלחמה הכלל הוא, אם אתה יודע להתמודד עם משהו ומראה נחישות להתמודד איתו, יכול להיות שלא תצטרך להתמודד איתו. וגם עם הטווח הארוך, כמו שאמרתי, הטווחים הרחוקים. מתחת לכל הדברים האלה, אני רוצה להדגיש שוב, זה מאוד חשוב, את האופן שבו צהל רואה את המשאב האנושי והצורך לטפח אותו, ואפילו גם לקשור אותו לשירות כמובן, אבל גם למצות אותו, כי בסוף זה מה שיש למדינת ישראל להציע, גם בתחום הביטחון ולא רק, אנחנו יודעים את זה, וגם השקעה קבועה במחקר ופיתוח, שיהיה בעצם הכלים להתמודד עם הכלים, לפתח כלים להתמודד עם הבעיות בעתיד. אם אני רוצה לסכם, אז שאלות היסוד בבניין הכוח, גיוון שהמציאות באמת משתנה והיא משתנה לנו, ואנחנו צריכים לראות היטב מה משתנה, אבל אנחנו צריכים בעיקר גם לעקוב על ההשתנות וגם לראות מה לא משתנה. אנחנו רוצים לחזק יתרונות יחסיים וגם לסגור פערים. אנחנו רוצים לראות יכולות בריאה שלמה ולא רק טכנולוגיה. אנחנו רוצים לראות הסתכלות מאוזנת גם על ההשקעה בשוטף וגם על ההסתכלות לעתיד. ופה אמרתי, אנחנו הסטנו את מרכז הכובד כדי שצהל יהיה מוכן יותר בזמן קצר. תמיד צריך לשכוח את הכלל הראשון ברפואה, קודם כל לא להזיק, מה שעובד לא לפגוע. תודה. תודה רבה לראש הגאט. אני מזמין את ג'נרל דייוויד ברנו, פליז. איפה הוא? Thank you. I brought my watch to make sure we stay on time because we're pressing the edge of the envelope here. I thought I'd start by talking a little bit about my family. My wife and I like to watch old movies. And in the United States, there's a channel called Turner Classic Movies. Ted Turner, who all of you have heard of, I'm sure. And he shows a lot of movies on his channel from the 40s and the 50s, the classic era of American film. And one of my favorite actors is a fellow named Jimmy Stewart, who, unlike most Hollywood actors, was actually also a soldier. Was an American bomber pilot in World War II, flew 25 missions over Europe at an extraordinarily dangerous time when one out of four bomber crews only completed that many missions. He starred in a number of movies that Alfred Hitchcock produced, Vertigo, Rear Window, but I saw him recently in a movie called Strategic Air Command, and it was made in the 1950s about the U.S. strategic bomber force that was lined up facing the Soviet Union's with our nuclear capabilities. And Stewart stayed in the Air Force after the war and became a brigadier general in the reserves. In this movie, he designed with his friends in Hollywood to showcase the Strategic Air Command and the U.S. Air Force, which he felt wasn't getting enough credit for all of their great work in the Cold War in the early days. And at the very end of this movie, there's a scene where Jimmy Stewart, an Air Force colonel, and his wife, June Allison, another famous Hollywood starlet, are standing on this airfield of their air base somewhere in the southern United States, and they look up into the sky. And at the very last scene of the movie, there's three American B-47 bombers at a very high altitude streaming white contrails out behind their airplane. And the sun is glinting off the silver skin
of the aircraft, and it's a very impressive scene. And as a Muddy Boots infantry officer in the Army, I looked at that scene and I said, this is the American way of war. High technology, 30,000 feet, never seeing your targets on the ground, and never really being at risk for those dangerous close-in fights. And of course, that's a very different kind of war than the series of wars that the United States and many of our friends find ourselves in here today, which is the subject of this conference. I thought it interesting to reflect a little bit back a few years, much as my predecessor up here did, and I would draw some comparisons with what kind of conference we would have if we were sitting here just 4.5 years ago, talking about the changing character of war. 4.5 years ago would have put us in about May of 2003, month of mission accomplished, of President Bush landing on the aircraft carrier. And if we were talking about the changing character of war in May of 2003, we would have been talking about the race to Baghdad, the tremendous feat of American and coalition arms, then in a space of only about 6 weeks or so, Saddam Hussein's entire military was shattered, his capital was occupied, his forces were sent in disarray around the country, and American and coalition forces had a presence everywhere in Iraq, from a standing start of no forces inside the country and with a very limited air campaign in front of that. That would have been one of our pictures of warfare. Another one of our pictures of warfare would have been going back a couple of years to the fall of 2001 and the operation in Afghanistan, where in the space of just 3 months, a combination of American and coalition air power, American special forces and intelligence operatives, and the ground force of a friend, the Afghan Northern Alliance, in the space of 90 days, from, again, a surprise standing start. The Taliban was defeated, al-Qaeda was sent on the run, the capital in Kabul was occupied by Northern Alliance and then later international forces. And it was all done with, in the case of the U.S., fewer than 400 Americans in Afghanistan at the end of that campaign, a campaign really highlighting the capabilities of air power used in conjunction with spotters on the ground, high technology, communications, intelligence, surveillance, and reconnaissance. We also would have been talking about another war that is not as well known, the Kosovo air war in the spring of 1999, where in about 58 days, NATO, through only the use of air power, with no ground forces and with no casualties, no NATO soldiers were killed in the Kosovo air campaign. During that 58-day period, air power alone, with some diplomatic effort, was able to turn the Milosevic government and make it bend to the policy objectives of NATO. That would have been our concept of war if we were sitting here in May of 2003. In the U.S., we might have called that transformation, and it might have been characterized in some ways sitting on that very comfortable position as U.S. supremacy at war or high technology supremacy at war. Sitting here today, 4.5 years later, we have a very different concept of the changing character of war, and it should give us some pause for warning that we don't get too comfortable with our ideas of how warfare is changing and what we think warfare looks like. Today we will talk about, if we are talking about changing character of war, we talk about Afghanistan since 2003, where now we have a resurgent Taliban and a growing and increasingly violent insurgency inside of that country, complicated by a variety of factors of poverty and crime and narcotics and an external sanctuary. We would talk about Iraq since May of 2003, where once again we've gone from a decisive conventional military operation in March and April of 2003 now to
what most people characterize as a large-scale counterinsurgency, perhaps bordering on a civil war, where our technological advantages, our intelligence and surveillance, our satellite capabilities are incredibly capable. Conventional military forces are of very limited value. And we would also talk about, and I actually talk about this prominently to American audiences, we'd talk about the war in South Lebanon in August of 2006. In that particular month, I was traveling in the Southern Gulf, and I was touring around several Arab countries when the war broke out, in fact, and I was there for about 2 weeks. And I have two lasting memories of that period of time. The first is that as I left my hotel room every morning, I would pick up the newspaper in front of my door, and on the front page of that newspaper, at the center, in the top half in color, would be every day a picture of dead Lebanese children being pulled out of the rubble of some attack, some bombing attack inside of Lebanon. That was the image, that was the narrative of that war within the Arab world, day after day after day. I found that to be very, very interesting. I also, during that time, had the opportunity to visit the Al Jazeera studios in Doha, Qatar. And as they toured me around and showed me their new Al Jazeera English area, I talked to some of their producers. I went into one of the production rooms, and I watched a technician sit there in front of a computer screen. And on his computer screen was a cartoon image that he was getting ready to send to the producers to be put on the air during the next news program. And that cartoon image was a graphic representation of an Israeli Merkava tank. And on the tank, the technician was placing in red boxes where the vulnerable areas of the tank were to be used as aiming points for anti-tank weapons. And this was now going to be broadcast all across Al Jazeera's news coverage area. And I walked away from that saying, this is a different kind of war. This is a war where we, coming from a 30-year military career, have looked at warfare very differently than the kind of wars that are playing out here today. And I think perhaps the theme of that era, and I actually hear this from my Arab friends and our participants in our programs who we have come through Washington, the theme of that era might be this current era of warfare is, number one, I hear, who's afraid of the United States anymore? When they look at the military actions the U.S. has been involved with since May of 2003. And the other thing I hear is, who's afraid of Israel anymore? Both of those, of course, are very dangerous outlooks and are counter to our ability to deter adversaries in the region. So what does warfare look like today? What is what some people are calling fourth generation warfare, and how is it different from conventional war, the wars that we are all so very good at with our high technology, Western-oriented militaries? Well, clearly it's not armies fighting armies anymore. It's, in some cases, shadowy insurgent groups or terrorists fighting armies or fighting nations and fighting populations. It's not, in our case, maneuver warfare like we saw in the race to Baghdad in 2003. It's now counterinsurgency and counterterrorism is the prominent form of warfare that we're certainly experiencing today. It's not conventional weapons of tanks and aircraft fighting their counterparts in other air forces and other militaries. Now it's some of those same tanks and aircraft and armored vehicles and helicopters and ground systems having to deal with roadside explosives, a term we never heard of before, didn't exist if we were having this discussion 4.5 years ago, IEDs, so-called, improvised explosive devices. That wasn't part of our military lexicon. And suicide bombers, which was part of the lexicon, is now has increased dramatically across the wars we're involved with today. Communications is different. In the Army I grew up in, we talked on FM radios, we had secure communications, we had satellite radio communications. Our adversaries conduct their operations very effectively using cell phones and the internet, laptop computers, and video cameras. In fact, some would argue their most effective weapon is the video camera and the DVD that comes from that. I was at a conference at the U.S. Army's War College last spring running a panel in the Army's annual war game, and I had a professor in this conference who made several comments that I found very irritating.
And I finally challenged him on it. His comment was, the U.S. Army has been losing these battles in Iraq. And I finally said, the U.S. Army hasn't lost any battles in Iraq. I follow that very closely. There hasn't been a platoon of the U.S. Army defeated in Iraq in the last 3+ years that we've been fighting there. What are you talking about, Professor? And he said, you don't understand. Every time an American Humvee gets blown up by a roadside explosive, and that image gets captured on a videotape, and that videotape gets placed digitally onto the internet, and that image now is sent across the world to Jakarta and Kuala Lumpur and Sydney, Australia, and Cairo and Dearborn, Michigan, when that happens, you just lost a battle. And that event occurs day after day after day. I said, Professor, you have a very good point. It's a different way of looking at warfare, a different era that we're dealing with in here today. And finally, of course, the battlefield itself has shifted from the geography of road junctions and hilltops and key cities, key terrain, as we used to call it during my formative era, to now the mind of your adversary's political leadership, in the case of our adversaries, and the mind of the population. This is a very different kind of war. Next slide. I'm going to show you two slides and one quotation. And military officers from the U.S. can't speak for very long without PowerPoint, so I wanted to make sure you got the opportunity to see a bit of that today. It's fairly primitive PowerPoint, very simple. And I would show you this as an example of the traditional U.S. military construct. And it'll be familiar, certainly, to most of our audience and all of our military members in the audience. But we build a structure of war that looks like tactical, ranging up to the grand strategic or political. Tactical, where the battles are fought. The operational, where those battles are pulled together into a campaign plan to serve strategic objectives. And then at the top, your policy, your overarching objectives, your national objectives in a war. I make the point to U.S. military audiences that most military officers spend 85% of their career and their education on the bottom half of this chart, on the tactical side. No one comes into the military, as I joke with our friends in the U.S., to be a strategist making PowerPoint slides in a basement in the Pentagon with no windows. Everyone comes in the military to fly fighter planes and to drive tanks and to jump out of aircraft with a parachute and to drive submarines and to land on the deck of an aircraft carrier. That's why we come in the military, and that's where we spend most of our military career, and that's where our comfort zone lies. But that bottom half of the chart is really only about war fighting. The top half of the chart is about war winning. That's where wars are won or lost. And I would argue that our adversaries understand this. Next slide. And in fact, if I were to characterize how I think they view war, and I look at this with regard to Al-Qaeda, with regard to our adversaries who are fighting us in Iraq, to a degree the Taliban, I think they understand this basic concept, but their priority is at the top half of the chart, that they do very few things at the tactical level. They don't have a lot of resources there. There's not a $1 billion investment program in aircraft and ships and tanks for them down at the tactical level. Then they only do tactical level events to really create effects in the top half of the chart, to create strategic effects and to create political effects. Two examples of that in Iraq, I think. One would be the Samarra Mosque bombing in March of 2006, where a very small tactical event in and of itself had immense strategic and political effects, collapsed any type of prospects for reconciliation between Sunni and Shia, and was done for that very purpose. And unfortunately, on the U.S. side, an example might be the Abu Ghraib prison scandal, where, again, a small-scale, isolated tactical event had immense political repercussions around the globe and strategic impact on the United States. Next slide. In a way, this is the challenge here that I think was captured well by the great philosopher Sun Tzu. And it is the challenge for our militaries today because of our focus, our over-focus, I think, on trying to solve tactical-level problems. The accumulation of successful battles does not equal winning wars. Strategy is required, and we have great challenges in that area.
In some ways today, I think we face a missing concept of war in understanding the challenge that we're dealing with here today. The military I grew up with, joining the U.S. military in the mid-70s, was animated by something called air-land battle. An air-land battle was designed to fight the Soviet Union and the Warsaw Pact and to defeat an invasion of Western Europe by the Warsaw Pact. But it was derived from the results and the study and the assessment of the 1973 Yom Kippur War here in Israel. The U.S. Army sent teams of experts out here for weeks and weeks to study the results of the Yom Kippur War, to crawl on tanks in the Golan, to look at the battles in the Sinai, to assess what that war meant. And from that drew a completely different construct of future war that became air-land battle for the U.S. And that drove our acquisition systems, it drove our doctrine, it drove our education system, and even drove our deployments for two decades. We don't have a construct of war today that fits that kind of a model. In fact, I challenge our military that we're not studying the South Lebanon War, the Second Lebanon War, as you call it, enough. That's an important watershed event, and it's not one that looks like previous wars for us. We're no longer in warfare as transformation. That's not going to be adequate for our military, your military, in order to understand the future of war. We are going to see, I think, a different kind of war that merges irregular warfare and conventional war. In the U.S. military, we've set this challenge up perhaps incorrectly, as I see it, as wars of two types. Wars of the traditional type we're used to, the third generation war, wars of maneuver, conventional wars, the race to Baghdad in 2003, or type B, irregular wars, counterinsurgency campaigns, counterterrorism, working against an irregular enemy. My worry is that we're going to see future wars that see the two of those grown together. If we fight another nation-state adversary today, if there was to be a war with Iran, a war with China down the road at some point, a war with any thoughtful state, it's not going to look like March, April, and May of 2003 fighting Saddam Hussein. It's going to look like a merger of irregular and conventional war. And in the U.S., we're still struggling with the idea that somehow irregular war is what we call phase four, after conflict, post-conflict operations, nation building. It's not that. It's much more complex. So what are our conclusions from all this? First, I would argue that we have to learn the lessons of today's wars, the ones that are happening right now. And we have to learn those faster than our adversaries are learning them. Our question in the U.S. military, as we look at what transformation means today, is have we got it right? Are we investing in the right places? Have we balanced our capabilities properly? Do we understand not only what we need to fight conventionally and to fight counterinsurgency, but do we understand how we would fight a nation state using both of those forms of warfare simultaneously? And what does that mean in terms of how we develop doctrine and training, organization and leader development, buy equipment, acquire new systems? What does that tell us about that? Secondly, I think we need to challenge our basic assumptions. I don't think wars will fit into neat boxes called major combat operations and stability and support operations, a choice A or a choice B. I think future wars are going to be A and B merged together in what some are calling hybrid wars, wars that see conventional capabilities and irregular war converge. And I use actually Hezbollah from your second Lebanon war as an example of that. Here's a cellular-based irregular guerrilla force who also happens to be using advanced anti-ship missiles, high-powered anti-tank weapons, and unmanned aerial vehicles in the same organization that's operating as a network without visible command and control and without targetable nodes out there that can be struck. That's a new form, a new challenge out there we haven't seen before. And if we step up to a higher level, it's probably operating in some ways as a proxy for another state, arguably. So that's a different combination of factors than anything we've seen in the past. We must build some strategies to win. We have to understand our adversary's strategy and start with our first principles is understanding and defeating that strategy. Only from that can we derive our operational and our tactical constructs.
And I do think in some ways we operate in with a strategy deficit a bit today. I see much less strategic thinking and investment in strategy today than I've seen perhaps during the Cold War. And then finally, I would say that we have to be very thoughtful of how to protect our political and popular center of gravity, that as our adversaries look to succeed, to prevail, to outlast us by impacting the willpower of our political leadership and the willpower of our populations, we have to carefully think about in a modern information age how we protect that critical center of gravity, how we keep our populations in the fight, how we sustain the willpower and the determination of not only our people but our political leaders to see these fights through to the end. Again, a different era, one that continues to move rapidly, and one which I think will challenge us all here in the coming years to apply all of our brain power to developing appropriate strategies as well as tactics to defeat some of these challenges in front of us. Thank you very much. Thank you very much, General Barno. Giora Island, אחרון לקבוצה הזו של דיונים. כשמדברים על השתנות של טבע המלחמות, אפשר לומר שהתהליך התחיל במידה רבה מאוד בסוף מלחמת העולם השנייה, או אם תרצו במושגים ישראלים, סוף מלחמת יום כיפור, שבו אנחנו רואים תהליך הדרגתי, לא מהפכני, אבל בהחלט קבוע, של השתנות בשני ממדים. פחות מלחמות טוטליות קונבנציונליות ויותר עימותים, מה שאנחנו קוראים נמוכי עצימות. והדבר השני והמשמעותי יותר, פחות מלחמה בין מדינות ויותר מלחמה בין מדינות לבין ארגונים. עכשיו, התהליך הזה הוא תהליך איטי, ובסופו של דבר הוא גם לא דיכוטומי. זה לא שיש מלחמה מסוג אחד ומלחמה מסוג אחר, אלא יש פה הרבה מאוד מדרגות שבאמצע, וצריך לדעת לזהות בעצם בכל סוג של עימות מה המיוחד שבו. גם אם נשאר רגע אחד בתחום של מלחמה בין מדינות, אז אנחנו רואים פה את השינוי. רון טירה, שכותב איזשהו מאמר על הנושא הזה שיצא בהוצאה של המכון כאן, מתאר את התהליך האסימטרי ממצב מאוד מאוד אסימטרי למצב מאוד מאוד לא אסימטרי. הדוגמה למצב מאוד אסימטרי שבו הוא מתחיל זה בקרב מידווי ביוני 42, שבו הצי האמריקאי באוקיינוס השקט נלחם נגד הצי היפני, ובעצם היה מצב סימטרי לחלוטין. א', בגודל פחות או יותר של שני הצבאות, שתיים, במטרה שלהם, כל אחד רצה להשמיד את הצי האחר, ודבר שלישי, בטקטיקה שהשתמשו, דהיינו בתקיפה של מטוסי הפצצה, את האוניות ונוסעות המטוסים של הצד השני. וזהו המצב לכאורה הקלאסי של סימטריה מוחלטת. וכשאתה מתקדם לאורך השנים, וכשאתה מתקדם לאורך מספיק אירועים, אתה רואה שגם בין מדינות המצב הוא לא בהכרח סימטרי. מצב קיצוני של חוסר סימטריה בין מדינות יכול להיות למשל בין ישראל לבין סוריה, שאמנם זה מדינה מול מדינה, פחות או יותר אולי עם כוח צבאי בערך נגיד שווה במושגים בסיסיים, אבל אנחנו ננהל מלחמות מאוד שונות. ישראל תנהל מלחמה בעיקר נגד הכוחות הצבא הסורים, ויש לקוות, יש אפילו להניח שננצח בקרב הזה, והסורים ינהלו במקביל מלחמה מקבילית נגד העורף הישראלי, ויש חשש שיגיעו להישגים מאוד משמעותיים בעניין הזה. במובן זה אנחנו נשחק כדורסל וננצח במגרש אחד, הם ישחקו כדורגל וינצחו במגרש אחר, ולא ברוח בשורה התחתונה של העניין מי באמת ניצח במובן הפוליטי או במובן האסטרטגי. אבל השינוי אולי היותר בולט שחל בטבע המלחמות, כפי שאמרתי, הוא לא במעבר או בשינויים ברמת הסימטריה במלחמה בין מדינות, אלא בעיקר בגלל המרכיב השני של מלחמה בין מדינות לבין ארגונים. והמעבר למלחמה בין מלחמות לבין ארגונים מייצר שישה אתגרים שאני בפאת קוצר הזמן אתייחס רק לשלושה מהם. הראשון מתייחס למודיעין. במובן הטקטי, אז יש פה שינוי שאם בעבר השאלה הקלאסית שמפקד שאל את קצין המודיעין שלו זה איפה האויב, והשאלה היום הראשונה לפני איפה האויב זה מי הוא האויב. ומי הוא האויב זה מושג שהוא בסך הכל די חמקמק, הוא לא לגמרי ברור והוא גם משתנה על פני זמן. המצב הזה של מי הוא האויב שהוא משתנה, בנוסף לעובדה ש-99% מהמטרות הרלוונטיות הן כבר לא מטרות קלאסיות של טנקים, בונקרים, שדות תעופה, אוניות, אלא אנשים,
מחייב רמה לגמרי שונה של מודיעין בזמן אמיתי. אם יש בניין מסוים שבו נפגשים עכשיו כל ראשי הזרוע הצבאית של החמאס כדי לקבל החלטות, אז הבניין הזה הופך להיות למטרה נורא נורא חשובה. אבל המטרה הזאת היא נורא חשובה, כל עוד האנשים האלה נמצאים שם. 10 דקות אחרי כן, שהם עוזבים את הבניין, הבניין הזה לא שונה בחשיבותו מכל בניין אחר. ולכן מערכת המושגים של מודיעין בזמן אמיתי מאוד מאוד משתנה. אבל נדמה לי שהחלק היותר חשוב בנושא המודיעין, או בנושא השאלה מי הוא האויב, לא נוגע לשאלה הטקטית, אלא דווקא לרמה האסטרטגית. ואני אתן פה שתי דוגמאות ישראליות. במהלך 7 השנים האחרונות בינינו לבין הפלסטינאים, ההתייחסות לארגוני הביטחון הפלסטינאים השתנתה בקיצוניות. ממצבים שבהם הם היו בני הברית שלנו, שביחד אנחנו נלחמים בטרור, למצב שהם היו מעין עומדים בצד, מסתכלים על האירועים, לא משפיעים לא לכאן ולא לכאן, למצבים קונקרטיים שהם היו האויב שלנו שנלחמנו בהם על מנת להרוג אותם. עכשיו, ההגדרה השונה של מי הם ארגוני הביטחון הפלסטינאים, ולכן מה אנחנו עושים אליהם מולם, השתנתה מספר רב מאוד של פעמים לאורך 7 השנים האחרונות, ויוצרת פה בעיות, חלקם אפילו בעיות פסיכולוגיות, במובן של אתמול הוא היה חבר שלי והיום אני מנסה לפגוע בו. הדוגמה לדעתי היותר מעניינת היא מלחמת לבנון האחרונה. נגע בזה כבר דן מרידור באופן החפוז משהו שהיציאה למלחמה הזאת נעשתה. ולא היה ברור יסודי לא רק של המטרות של המלחמה, אלא לדעתי גם שאלה אחת קודם, מי הוא בעצם האויב. וישראל יצאה למלחמה נגד אויב שהוא חיזבאללה, ואני אומר להערכתי, גם אם נלמד את כל הלקחים הטקטיים והאופרטיביים מהמלחמה האחרונה בלבנון, ויהיה לנו בעוד 50 שנה או בעוד שנה מלחמה נוספת, ונשפר את התמרון שלנו, ונשפר את המיגון של הטנקים, וגם הארגון של העורף יהיה יותר מוצלח, זה לא ישנה משמעותית תוצאות המלחמה. אז יכול להיות שחיזבאללה לא יירה 200 קטיושות כל יום, אלא בהדרגה הוא ירד לרמה של 50 קטיושות ו-20 קטיושות. מה זה משנה? יכולת ההתרסה הזאת היא להמשיך לראות עלינו עד היום האחרון של המלחמה, עם כל כך הרבה ישראלים נמצאים במקלטים, לא תשנה מהותית את התוצאות. ולמה זה קורה? זה קורה משום שישנה קומבינציה שהיא רלוונטית ללבנון, שלדעתי לא מאפשרת לנו להילחם בהגדרה לא נכונה של האויב. הקומבינציה הזאת היא ארגון מאוד יעיל מבחינה צבאית שהוא חיזבאללה מצד אחד, שנמצא במרחק גיאוגרפי כל כך קרוב מאיתנו, כך שגם הנשק הכי טקטי הופך להיות בעל שימוש אסטרטגי, ואותו ארגון נמצא בחסות מלאה של מדינה שנמצאת לבנון, אבל המדינה לבנון לגמרי חסינה מפני כל פעילות שלנו, משום שהיא שייכת לטובים. החיבור הזה של אויב שהוא חזק מבחינה אפקטיבית, הוא קרוב מבחינה גיאוגרפית, הוא נמצא במדינה שבה אתה לא יכול לפגוע, הוא מתכון שלא מאפשר הצלחה במלחמה. ואני חושב שבמין אירוע נוסף כזה במלחמה מול לבנון, שאלה שצריכה להישאל לי קודם כל מי האויב ונגד מי נלחמים. כי מסוג הזה של האי הגדרה או הגדרה לא נכונה, מצמצמת של העניין, אתה תחזור לפעם נוספת אולי להצלחות טקטיות יותר גבוהות, אבל לא לשינוי משמעותי של תוצאות המלחמה. ולכן השאלה של מי הוא האויב, על כל הנגזרות, גם הטקטיות וגם האסטרטגיות, זה נדמה לי אתגר מספר 1. האתגר מספר 2 מתייחס לכל מערכת היחסים מדרג מדיני לדרג צבאי. בעבר החיים היו פשוטים. יצאו למלחמות שבהגדרה היו מלחמות טוטליות, וגם ההישג האסטרטגי היה מוגדר בצורה מוחלטת. תצאו למלחמה ותנצחו את האויב עד כדי קנייה ללא תנאי. מלחמת העולם השנייה, לפחות מבחינת הביטוי לא רק של הכוונות, אלא גם של התוצאות, הייתה כזאת. במקרה הזה כל מערכת המושגים של הדיאלוג הצבאי-מדיני הוא יחסית פשוט. אולי זה מטרות שקשה מאוד להשיג אותן, אבל ההגדרות הפוליטיות הן יחסית פשוטות, ולכן גם התרגום שלהם למושגים או למשימות צבאיות הוא פשוט, הוא בדרך כלל גם מאוד משתמש במושגים פיזיים. עליך לכבוש את הרכס הזה, עליך להשמיד את השדה תעופה הזה, עליך למנוע מהדיוויזיה הזאת לעבור ממקום א' למקום ב', הכל במושגים מאוד ברורים. לפני מספר שנים היה אירוע, אגב, די דומה באוניברסיטת תל אביב, היה מרצה בריטי, גנרל רופר סמית, שדיבר בדיוק על אותה נקודה של בעיות בהגדרת ההישג הצבאי, או האסטרטגי ותרגומו למושגים צבאיים, ואמר שבמושגים או במציאות של היום, היכולת להגדיר כהלכה את ההישג האסטרטגי, ואחר כך לתרגם אותו למשימות צבאיות ברורות ומדידות, זה כמו ניסיון להחזיק ג'לי ביד. ככל שאתה מנסה להחזיק אותו יותר חזק, כן הוא נוזל לך דרך האצבעות.
וננסה לתרגם את זה לעימות שלנו בשבע שנים האחרונות עם הפלסטינאים, מה בדיוק הוא ההישג האסטרטגי הרצוי, ואיך מתרגמים אותו למשימות צבאיות קונקרטיות, רואים שהנושא הזה מסובך. שלוש דוגמאות, אפיזודות קצרות במערכת היחסים בין דרג צבאי לדרג מדיני במדינת ישראל בשנים האחרונות, שאישית יצא לי לחוות אותן. כשהתחילו האירועים מול הפלסטינאים בספטמבר 2000, ראש הממשלה ושר הביטחון היה ברק, שהוא היה גם שר ביטחון, לפני כן רמטכ"ל, מפקד צבאי עם הרבה מאוד ניסיון, והיה הרי הסלמה, כי כל פעם הפלסטינאים עשו פיגוע יותר חזק או יותר נועז או עם יותר נפגעים בצד הישראלי, וכל פעם שהייתה מין אירוע כזה, היינו נקראים אליו, חברי המטה הכללי, להגיע במהירות תוך דקות למשרדו של ראש הממשלה ושר הביטחון. ואם במקרה הוא היה בתל אביב, אז תגיעו אליי תוך 5 דקות, ואם זה היה בירושלים, אז תגיעו אליי תוך שעה. וכשהיינו נכנסים אליו, אז הייתה לו רק שאלה אחת, אותה הוא שאל תמיד בקוצר סבלנות, תראו לי את תצלומי האוויר של המטרות שאתם מתכוונים לתקוף. זו הייתה השאלה, ואנחנו צריכים להמליץ אם לתקוף את הבניין הזה או את מאגר הרכב הזה. לקח לפחות חודש או חודשיים עד שמישהו מאיתנו היה מספיק אמיץ בכדי להגיד לו, אדוני ראש הממשלה, אולי השאלה העיקרית היא לא איזה מטרות לתקוף, אולי השאלה העיקרית אם בכלל לתקוף, אולי עומדים לרשותנו אמצעים אחרים שכדאי להפעיל אותם והם יהיו יותר אפקטיביים. חוויה מאוד דומה עברנו גם כשראש הממשלה היה שרון, ועוד אירועים כאלה קרו, כשקרה פיגוע, אז היינו מתכנסים תוך דקות, אז גם מקום ההתכנסות הרבה פעמים היה אקראי, ואני זוכר את אחת ההתכנסות שהייתה במשרדי המוסד, כי כדרך רוב האנשים היו באזור ולא בירושלים, אחרי פיגוע מאוד קשה באוטובוס בירושלים, ושוב הדיון מתחיל ב-אוקיי, תראו לי את המטרות שאנחנו תוקפים, משום שצריך להגיב בחומרה. ועם כל האדם החם שהיה שם, העלה מישהו את הרעיון, אומר, היות והפיגוע היה בירושלים, ואנחנו מנסים להגיע לגם גביית מחיר מצד השני, גביית המחיר האפקטיבית ביותר לא תהיה על ידי איזושהי תגובה צבאית חזקה, כי היא גם גורמת הרבה מאוד נזקים, ודאי כפי שהדברים נראים בתקשורת, כפי שזה תואר גם לפני כן. אולי התגובה הכי נכונה זה להשתלט על המוסדות הפלסטינאים במזרח ירושלים ובראשם האוריינט האוז, כתגובה הולמת לפיגוע שנעשה בחסות הרשות הפלסטינאית בירושלים. ודי היה קשה לשכנע את ראש הממשלה שזו תגובה ראויה, למרות שמבחינת האפקטיביות שלה, גם במחיר שהצד השני הרגישו שילם, וגם באופן שבסופו של דבר קיבלת משהו, הייתה הרבה יותר גבוהה מאשר פעולה צבאית. ולכן, זה סוג אחר של דיאלוג בין דרג מדיני לדרג צבאי. דוגמה שלישית, ודן מרידור ודאי זוכר את זה היטב, זה הייתה בתקופה של אפריל 2002, סוף מבצע חומת מגן, והיו לנו שני אתגרים כצבא. מצד אחד, אחרי מה שנתפס כטבח בג'נין, היה לחץ בינלאומי, בתמיכה אמריקאית מאוד חזקה להקים ועדת חקירה בינלאומית, לחקור את אירוע הטבח בג'נין, שרק הכותרת של העניין כבר לא משנה מה היו המסקנות, ברור מה ההשלכות מרחיקות הלכת על זה, של זה, לא רק פוליטית על ישראל, אלא גם נתחיל לחשוב על קציני צה"ל שעלולים להידרש להגיע לבית הדין הבינלאומי בהאג על כל המשמעות של העניין הזה למורל ולמעבר לכך. ובמקביל היה לחץ צבאי ישראלי מאוד חזק ברמאללה שהיד שלו היה כיתור המוקטה של ערפאת. והיה ברור בדיון הזה שהדיון עכשיו הוא כבר מאוד לא מדיני והוא גם מאוד לא צבאי, אלא בדיוק בחיבור של שני הדברים. ואם אתה רוצה לצאת הכי טוב בעניין, תגדיר מה יותר חשוב לך ועד כמה, כמה אתה מוכן לוותר בדבר אחד בכדי למקסם את היתרון שלך בדבר השני, והיה קשה מאוד להעביר את הדרג המדיני לגלות או להסכים למין דיון פתוח שהוא עוסק בעצם מהרמה מאוד טקטית של איפה נמצאים הטנקים ברמאללה ועד הרמה איזה מסע ומתן מנהלים כרגע מול האום או מול הבית הלבן. ולכן זהו האתגר מספר 2. האתגר מספר 3 הוא אתגר שאנחנו רואים אותו חוזר על עצמו כל הזמן, גם בניסיון הישראלי, גם בניסיון האמריקאי, והוא הדבר הבא. בסוג המלחמות הזה, ואני לא אומר שזה כל המלחמות העתיד, אבל אני אומר לאותם המלחמות שמאופיינות בכך שצבא נלחם נגד ארגון, גרילה או טרור כזה או אחר, יש פער מובנה, גדול, בין ציפיות לבין היכולות. והפער הוא בין הציפיות של דעת הקהל, של העיתונות, של הפוליטיקאים, ובין היכולת האמיתית של כוחות הביטחון לספק את הסחורה. והפער הזה מתייחס לארבעה מימדים. המימד הראשון הוא מימד הזמן. כי הציבור, אינטואיטיבית, או הפוליטיקאים, עושים איזשהו מין הערכת מצב רגילה, ועל פי הערכת מצב רגילה, אתה הרבה יותר חזק מאשר האויב
בכל מערכת המושגים של יחסי עוצמה, ואם אתה הרבה יותר חזק, ואם במושגים ישראלים ניצחת את כל צבאות ערב בשישה ימים, ואפילו מלחמת יום כיפור, שהייתה מלחמה שנפתחה בתנאים כל כך קשים, אז תוך שלושה שבועות הגעת להישג יפה, למה כשאתה נלחם נגד כמה מאות מחבלים, זה צריך לקחת הרבה זמן. ואני זוכר מלחמת לבנון הראשונה, שבחיוך אני אומר, עכשיו מתחילה לראות כמין מלחמה נורא מוצלחת, יחסית למלחמת לבנון השנייה, לפחות ברמה האופרטיבית שלה. מלחמת לבנון הראשונה, אז בהתחלה דובר על זה שתוך 48 שעות המבצע הזה הסתיים. אחרי זה העריכו את זה ל-72 שעות, אחר כך לשבוע, ובסוף היום השישי, שלכאורה הגענו להפסקת אש ולכאורה המלחמה הסתיימה, בעצם התחלנו להבין שזה לא היה התחלה, הסוף זה למעשה היה התחלה. וסך הכל המערכה בלבנון נמשכה עוד 18 שנים עד שהיא הסתיימה. ולכן מושג הזמן, הציפיות מסוימות, היכולת להגיע להישג בזמן קצר הוא מאוד קטן, והוא קטן לא רק בגלל שזה סוג בעיה אחרת, אלא גם בהתייחס לדברי קודמי, האויב יודע לשנות את סוג הלחימה ממצב א' למצב ב'. אם ניקח את מלחמת עיראק האחרונה, כפי שניהלו אותם האמריקאים, אז לו באמת השישה שבועות הראשונים האלה היו נעשים במושגים שלפני 30-40 שנה, אז היה decisive victory, הצבא העיראקי היה מובס, סדאם חוסיין היה מאבד את שלטונו, וזה סוף הסיפור. אבל היכולת היום של אותם גורמים אופוזיציונרים ושארית הצבא של סדאם חוסיין לשנות צורה ולהמשיך את המלחמה בדרך אחרת, פתאום מושכים את המלחמה עוד הרבה מאוד שנים אחרי כן, ולא זו בדיוק הייתה הציפייה, ולא זו בדיוק היה דבר שהתמיכה במלחמה העריכה שהיא תביא. הפער השני מתייחס לנושא סוג הניצחון. אתה יוצא למלחמה, אתה רוצה לנצח. מערכת המושגים היא עוד פעם מערכת מושגים מלחמת העולם השנייה, או אולי גם מלחמות אחרות, ואתה רוצה שהמלחמה תסתיים באיזשהו מצב שהצד השני יקנע ללא תנאי, ירים דגל לבן ואתה תכתיב לו את התנאים. אין יותר מלחמות שיכולות להיגמר כך. גם המלחמה שתהיה מאוד מוצלחת ממך, תגיע לאיזשהו הסדר מסוים, שיכול להיות שהצד השני יעדיף להניח את הנשק, אבל הוא לא ייכנס למצב שבו הוא נכנע ללא תנאי. ולכן הניצחון, גם אם הוא יהיה, הוא יהיה סוג של ניצחון יותר בנקודות מאשר אותו הניצחון שבו הצד השני מתפרק, נכנע ומוכן לקבל כל תנאי. הפער השלישי הוא פער בנושא הנפגעים. אתה יוצא למלחמה שהיא בעצם לא בדיוק מלחמה, במושגים הישראלים זה יותר מלחמת ברירה לפעמים, או בטח לא מלחמה קיומית. אתה הרבה יותר חזק מהאויב, יש לך טכנולוגיה הרבה יותר טובה, אז למה לסכן את כוחותינו? תפעל מרחוק, תפעל בעזרת הטכנולוגיה, תשלח טילים מרחוק, אל תכניס את החיילים שלנו לתוך סמטאות שכם, לתוך סמטאות בינשבל. ואל תגרום לכך שירגו, כי אנחנו רוצים לתמוך במלחמה, אבל לא רוצים לראות כל כך הרבה ארונות חוזרים אחרי זה הביתה. ציפייה מאוד טבעית, נשמעת מאוד הגיונית בערכת מצב רגילה של יחסי עוצמה, אבל בגלל הטבע של סוג המלחמה אתה גם אותה לא יכול לספק, ויש לך נפגעים, ולפעמים הרבה, ובגלל שזה גם נמשך הרבה זמן, זה יכול להיות גם הרבה מאוד. והפער הרביעי הוא העובדה שבמלחמה מהסוג הזה, היות והיא נעשית בתוך אוכלוסייה האזרחית, אז קורבנות חפים מפשע הם תוצאה בלתי נמנעת. וגם העניין הזה, הציפייה היא כזאת, אנחנו מוכנים לצאת לבלחמה, אנחנו תומכים בכם. לכו תרגו את כל הרעים, אם זה בלבנון ואם זה בעיראק. אבל כשאנחנו רואים תמונות בטלוויזיה של גופות של נשים וילדים, כתוצאה מפצצה שגויה או כתוצאה מכל אירוע אחר, אנחנו אומרים, רגע, זה לא בדיוק הדבר שבו אנחנו תמכנו. מה הבעיה עם כל הנושאים האלה? שהפער הזה, היות והוא גדול, ודרג מדיני, כשהוא יוצא למערכה כזאת, מאוד רוצה לגייס את התמיכה של דעת הקהל ואת התמיכה הפוליטית, יש לו נטייה טבעית להבטיח דברים מעבר ליכולת לממש אותם. זה מבחינת, בינתיים אני נותן צ'ק, לא בטוח שיש לו כיסוי, אבל בינתיים כשאני נותן את הצ'ק, אני מקבל את התמיכה הראויה או הנדרשת על מנת לצאת למהלך. הבעיה היא כשהמציאות מתחילה להתחבר אחרי שבועות או חודשים או שנים, אז פתאום גם נוצר פה איזשהו משבר אמון, במובן, הבטחתם דבר אחד, והתוצאה היא דבר שני, וזה כפי שאמרתי, הנקודה השלישית. מבחינת, היות והזמן פה מבחינתי הסתיים, ואני רק אציין מהם שלושת הדברים הנוספים, שלדעתי התעמקות בהם, מראה שגם מייצרים פה אתגרים שמחייבים פה שינוי מסוים בצורת החשיבה. האחד הוא האופן שבו אנחנו מפתחים טכנולוגיות, ואני לא אריך.
השני, הצורך לעשות שינויים ארגוניים, משום שהמבנה המסורתי של זה תפקיד הצבא, זה תפקיד המשטרה, זה תפקיד השב"כ או זה תפקיד המוסד, היו נכונים במציאות מאוד מסוימת וברורה, הם מאוד בלתי נכונים, לא נכונים היום, והצורך והיכולת לעשות את השינוי הזה היא מאוד בעייתית. והדבר השלישי, כפי שציין גם לפני כן, זה השפעה עצומה של תקשורת על דעת הקהל, ובסופו של דבר מה שמשפיע על הפרספציה של מה קורה באמת זה מה שנראה בטלוויזיה, וזה משפיע לא רק על דעת הקהל, בסופו של דבר זה עולה למעלה גם הדרמה של ההנהגה בכל צד שאתה רוצה להשפיע עליה, בין אם כמובן בצד שלך ובוודאי בצד השני. והדברים האלה הם דברים שמשתנים. הבעיה העיקרית שנוגעת לכל ששת הנקודות האלה, שגם ראשי צבא בכירים וגם רמות הפוליטיות יש להם קושי לעשות את הטרנספורמציה במערכת המושגים שלהם ולשפוט את הדברים על פי כלים שהם כבר לא הכלים הרגילים של הערכות המצב שהקמנו אותם בעבר. ואני אסיים בשתי דוגמאות קצרות על העניין הזה, אחת ישראלית והשנייה אמריקאית. לפני שנה וחצי, לפני המלחמה בלבנון, לא יודעת כמה אנשים זוכרים, הוויכוח מאוד מאוד גדול בארץ על תקציב הביטחון, שהיה נראה מאוד מאוד מוגזם. והיה בין היתר יום עיון מאוד גדול שיצא לי במקרה להשתתף בו, שבצורה מדעית בא מישהו ואמר, בואו נוכיח לכם שתקציב הביטחון של ישראל הוא ב-4 מיליארד שקל, בערך במיליארד דולר, גדול מכפי הצורך המינימלי עם רזרבות. הוא אומר, אני מסתכל על תקציב מדינות האויב שלכם, אני מסתכל על התקציב שלכם, סך כל התקציב שלכם יותר גדול מאשר מדינת האויב, ולכן באופן טבעי תנצלו משאבים יותר טוב, אתם יכולים לחסוך במיליארד דולר. מה אפשר לעשות שעל מנת להוציא פיגוע מתאבד משכם לישראל זה עולה 100 דולר, אבל על מנת לסכל אותו זה עולה לך מיליון דולר. עכשיו אתה יכול להחליט שאתה מוותר על סיכול של הפיגועים האלה, אבל אז התוצאה ראינו אותה בשנים 2001-2002. אתה רוצה להתמודד עם העימות הזה, זה עולה לך בערך פי מיליון מאשר עולה למישהו להוציא את הפיגוע. עד כדי כך שבאחד הדיונים האלה בצבא, שהשתתפתי בזמנו ונאלצנו להשקיע באיזשהו סיכול מסוים, מאות שעות של מזלטים ומסוקי קרב ומודיעין וכולי, אז מישהו שאל רגע, כמה עולה לנו המבצע הזה? ומישהו אמר, אני יודע, נגיד 2 מיליון שקל. הוא אומר, 2 מיליון שקל? בוא ניתן לאיש שאנחנו מחפשים אותו 2 מיליון שקל, תמורת 2 מיליון שקל, הוא הסכים למות, ובזה נגמר העניין. הדוגמה השנייה היא האמריקאית. לפני נדמה לי, שנה וחצי, שנתיים, הנשיא בוש נתן בהופעה בבית הלבן תמונת מצב על המצב בעיראק. לידו עמד הגנרל קייסי, מפקד כוחות האמריקאים בעיראק, וכאיזשהו הוכחה למצב הביטחוני המשתפר, השתמש בעובדה שמספר הגדודים העיראקים שהופכים להיות אופרטיביים הולך וגדל. עכשיו, עובדתית כנראה זה נכון, אבל מספר גדודים אופרטיביים זה מושג נורא חשוב במושגים של מלחמות אחרות, שבהם הצבא שהיה לו יותר דיוויזיות כנראה בסופו של דבר ינצח. במושגים של היום, לא בהכרח התרגום של מספר הדיוויזיות להישג אסטרטגי הוא כזה לינארי. והייתי אומר אפילו יותר מזה. אם בעבר הקשר בין הישג טקטי להישג מערכתי והישג מערכתי להישג אסטרטגי היה בקשר יחסית חזק ובדרך כלל לינארי, הרבה ניצחונות טקטיים מגיעים להישג אופרטיבי, הרבה הישגים אופרטיביים, בסוף זה הכרעה אסטרטגית, היום מידת הקשר בין 1 לבין 3 היא כבר, לא אגיד, קטנה מאוד או מצומצמת, אבל ודאי הרבה יותר קטנה ממה שהייתה בעבר. ארצות הברית בווייטנאם השיגה הרבה מאוד הישגים טקטיים, אבל הפסידה במקום אחר, וזה מה שהווייטקונג יצר לדעת הקהל בארצות הברית, ללא קשר כמעט לגודל ההישגים הטקטיים, כפי שהם היו בשדה הקרב. ואת המערכת המושגים הזאת צריכים ללמוד גם בדרג הביטחוני הבכיר וגם בדרג המדיני, אחרת באופן טבעי חוזרים לדפוסי פעולה, דפוסי הערכת המצב, שהתוצאות שלהם, לפחות כפי שראינו במלחמה האחרונה בלבנון, רחוקים מלהיות משביעי רצון. תודה רבה. אני מבקש להודות לכל 4 הדוברים שנתנו לפנינו, לפי דעתי, פרסו תמונת עולם מרתקת בהרבה כישרון, אבל אני מקווה שמה שעבר זה העוצמה של רעידת האדמה. זה לא שינוי אינקרמנטלי, זו מהפכה ממש. גם ג'נרל בנו וגם פרופסור פרידמן וגם האלופים איילנד ונחושתן, כל אחד מזוויתו, דיברו במונחים כאלה. אצלנו צריכים להתמודד עם זה פחות מברמה הטקטית, ברמה, מה שקרה ג'נרל ברנו, הפוליטית והאסטרטגית. אחד החוסרים הגדולים שלנו
הוא שאין לנו גוף שמתמודד עם זה, אף פעם לא בנו אותו, יש ממשלה שלא עושה את זה, מועצה לביטחון לאומי לצערי סרסו אותה, וזה אחד השינויים המרתקים והחשובים ביותר שאני מקווה שיתחילו להבין שבלעדיו אנחנו נפסיד, גם אם הטקטיקה תהיה מצוינת, נעשה תמרון כזה או פגיעה אחרת, זה קריטי. בשביל זה אני רק רוצה להזכיר את העבודה שעשינו במשך כשנתיים בגיבוש תפיסת ביטחון, שהצגתי אותה לפני הקבינט לפני שבועיים ויהיה דיון בה. זה סוג ניסיון להתמודד עם אתגרי עתיד כאלה, אני מקווה שתהיה לזה תוצאה. נקודה אחת בלבד אני רוצה להדגיש פה, הסגיר אותה גיורא בדבריו האחרונים. הולך וגדל הפער בין מה שהבוחר רוצה לקבל מהנבחרים שלו למה שהם מסוגלים לתת בעולם הביטחוני. ואחד המאבקים הקשים יהיה להסביר לציבור שגם ביטחון, ניהול מדיניות ביטחון, איננו אלא ניהול סיכונים. קשה. אף אחד לא רוצה לשמוע את זה. תן לי 100% ביטחון, אין דבר כזה. כשבאים לממשלה, יורה הזכיר, אני חוויתי מאות אם לא אלפי ישיבות כאלה, לעשות משהו כי קרה משהו, לא כי יש תכלית, אלא כי קרה משהו, זה אחד הדברים הכי קשים. ולכן אני מקווה מאוד שבדרג המדיני הבכיר שלנו, ממשלה כזאת או אחרת, לפני או אחרי בחירות, זה לא חשוב, ובדרג הצבאי הבכיר, תהיה הבנה כמה חשוב לחשוב מחדש, מה שקוראים בדיסקטים חדשים, על הבעיות, על האסטרטגיה, הבנת האיום, איך מתמודדים איתו, ומזה לגזור את כל השאר. כי אנחנו, לצערנו, הפכנו להיות אחת המעבדות היותר אקטואליות לסוג הזה של העימותים. זה לא נעים. מצד שני, זה מאתגר בצורה בלתי רגילה. אני מקווה שנענה לאתגר הזה יפה. תודה רבה לכל הדוברים. אנחנו יוצאים להפסקה. תודה רבה לדן. אני מבקש לחזור בחזרה לכאן בשעה 11:25. ואני מבקש לא להשאיר.